אז אני רק אגיד למצלמה, היום אנחנו בשלישי לדצמבר 2012, אנחנו בירושלים. היום הרביעי לדצמבר. רביעי לדצמבר 2012, מעניינים את פרופסור יהושע בן אריה. כן. יהושע, בוקר טוב. בוקר טוב ומבורך. אני פלג, השאלה הראשונה שאני שואל אותך כאדם, בהיכרות שלך את עצמך, עד כמה דורות אחורה אתה מכיר את סיפור המשפחה? עד 4 דורות. אז איפה מתחיל הסיפור? תראה, אני יליד פתח תקווה, והסיפור הוא שמשני הצדדים, גם מצד אמא וגם מצד אבא, זיכרונם לברכה, אנחנו דור רביעי בארץ. משני הצדדים דור משני רביעי. הצדדים דור רביעי בארץ. ממייסדי מושבה פתח תקווה. האיש הידוע ביותר במשפחה הוא אב סבי מצד אמא, ושמו היה אדם ידוע ביותר, יהושע שטמפר. שיש אומרים כן. שעם יהושע שטמפר התחילה הציונות בארץ ישראל. אומרים שאפילו דוד בן גוריון עצמו אמר את הדבר הזה. שמעתי, הוא סב או אב? הוא אב של סבא, אב של סבא. כן. זאת אומרת שזה הדור אני רביעי, לא. אתה רביעי? כן, לא. והוא הגיע בהונגריה, והסיפור עליו, שהתפרסם על ידי ההיסטוריון יווץ, גם שהוא הלך ברגל מהונגריה לסלוניקי, ושם עלה על אונייה ונסע לאיסטנבול, ומאיסטנבול המשיך ללכת ברגל לארץ ישראל והגיע לירושלים בשנת 1869, במאה ה-19. ואני שמעתי בעצמי מפי פרופסור דינור, שהיה שר החינוך אחר כך, ולימד היסטוריה של עם ישראל באוניברסיטה העברית, והייתה לי הזכות והכבוד לשמוע אותו מלמד בשנה הראשונה לאחר מלחמת העצמאות, בקורס על ראשית הציונות בארץ ישראל, וגם הוא ציטט את הדבר הזה שעם יהושע שטמפר מתחילה הציונות בארץ ישראל. ויווץ בספרו, במאמרו, מספר על כך, והוא שמע את זה, אינני יודע כמה דברים נכונים, שאותו יהושע שטמפר, שהיה בהונגריה והיה תלמיד ישיבה, ואחר כך יום אחד התעוררו בו ניצני לאומיות, והוא אמר למה להונגרים תקום מדינה עצמאית ולבולגרים ולכל מיני אחרים, וצריך גם לארץ ישראל, והחליט לעשות מעשה, והלך ברגל והגיע לירושלים, ליישוב הישן בירושלים, כאן עשה אישה, וכמה שנים אחר כך היה בין האנשים הראשונים שיצאו ב-1878 להקים את פתח תקווה, וכאן השיר הידוע שסלומון ושטמפר וזרח ברנט באו לפתח תקווה, ועם הרופא שראה את היתושים של הקדחת וכן הלאה. הוא היה גם איש מאוד פעיל, והיה אחר כך ממקימי ארגון פרדס ופרדסים בארץ, והיה יושב ראש המועצה של פתח תקווה, והוא נפטר יחסית בגיל צעיר, עוד לפני מלחמת העולם הראשונה. אבל הוא היה אב סבי, ובעצם אני נקרא על שמו. יהושע זה על שם יהושע שטמפר, וישנם עוד הרבה בני משפחה שנקראים כך יהושע על שמו. זה מצד אמא שלי. חיברת לי עכשיו משהו, תגיד לי אם זה נכון, שבעצם היציאה שלו של ההליכה ברגל, זה בעקבות מה שהוא רואה באביב העמים באירופה. כך הוא כותב, וככה הוא אמר, וכך גם התבטא במכתביו. ואני לא אומר את זה, ההיסטוריון הידוע יווץ, שמספר בין היתר את הסיפור הזה באחד מכתביו, טוען שגמרו את הדברים הללו. עד כמה שהדברים האלה נכונים או לא נכונים מבחינה היסטוריוגרפית, אם זה ראשית הלאומיות או לא, הדבר יכול להינתן היום בוויכוח, אבל אני אומר שגם דינור, שאגב תמך בדעות האלה שכבר היו ניצנים של הלאומיות הציונית לפני העלייה הראשונה, וגם, כמו שאמרתי לך, בן גוריון נאחז בכך, ויש מכתב שהוא כתב לבן המשפחה, ומצטט בערך דברים כאלה. אז הוא האיש הידוע. הוא בא ברגל. והוא בא ברגל לירושלים. כך הסיפור. אני לא ראיתי ואני לא יכול להעיד עדות ראייה. והיות והוא נפטר, ואני כבר נקרא על שמו, אמרתי לך, הוא נפטר, הוא גם נסע אחר כך לארצות הברית לגייס כספים, היה איש פעיל, ובספרים על תולדות פתח תקווה מסופר עליו הרבה. באיזה שנה הוא נפטר? אני לא זוכר בדיוק את השנה, אבל אני חושב עוד לפני מלחמת העולם הראשונה. אוקיי. עכשיו, בנו,
היו לו הרבה בנות. אבל הוא מגיע לארץ כבר כאדם בוגר, אבל לבד? לבד, וכאן הוא נשא לאישה בת משפחה מירושלים, מהיישוב הישן בירושלים. איזה משפחה? אני לא יודע כבר את הפרטים האלה, לא... אשתו, זאת אומרת, האימא של... סבתי, הם דור רביעי. כן. סבתא רבא שלי הייתה ממשפחה אולי ותיקה בירושלים אפילו קודם. אלה שחיו כאן עוד קודם. כן, יש בני משפחה שחקרו, אני לא מתמצא בפרטים האלה עד הסוף וכדומה. אבל היות ואני יהודי קרא שמו, זה היה סיפור שהלך בבית. כן. עכשיו, זה מצד אמא, אבל הסיפור המעניין שגם מצד אבא היו מראשוני פתח תקווה. והאיש שהיה שם מראשי פתח תקווה היה שמו משה צבי לוינזון. ובעצם השם בן אריה זה תרגום של לוינזון. לייב סון, הבן של הלייב של האריה. ואותו משה צבי לוינזון, שאגב איש פחות ידוע, היה גם איש מאוד מעניין, הוא היה בן מייסדי שכונת מאה שערים בירושלים. ויואל ריבלין, שכתב ספר על שכונת מאה שערים, האבא של רובי ריבלין, היום יושב ראש הכנסת, טוען בהערות שוליים שאת החוקה, את התקנון של שכונת מאה שערים, חיבר משה צבי לוינזון, ולא כך, אלא שהוא נתן לו ביד את העותק שהוא תיקן, וזה היה לפניו כשהוא כתב את החוברת על מאה שערים, והדבר הזה מופיע בספרו של ריבלין, יואל ריבלין, על שכונת מאה שערים. עכשיו, אותו משה צבי לוינזון הגיע גם כן לפתח תקווה, והיה גם כן ממקימי פתח תקווה, לא מה3-5 הראשונים, קצת יותר מאוחר, ועזב את מאה שערים, אבל היה קשר בין מאה שערים לפתח תקווה, והסיפור הוא שכאשר בשנה הראשונה של היבולים, הביאו את המעשר בתהלוכה למאה שערים בירושלים. והייתה חלק גדול מהמשפחה נשאר בירושלים, של אותו משה צבי לוינזון, אבל הוא עצמו הגיע לפתח תקווה וגר, היה לו בית, וסבי, שגם לא היה שם מעניין, כלב דוב לוינזון, שהיה רק המנהל בית הספר בפתח תקווה, נצח ישראל, הוא סבי. ואני עוד זכיתי להכיר אותו, וגם ללוות אותו בזקנתו ולעזור לו וכדומה. אז זה מצד האבא. זאת אומרת, שתי המשפחות הן משפחות במייסדות פתח תקווה. ואז אבי, שהיה בן של אותו כלב דוב לוינזון, ושמו היה זאב יהודה לוינזון, הוא החליף את השם לבן אריה, כבר בראשית שנות ה-20. אביך. אבי. אז רגע, אז הסבא זה כלב. כלב דוב. והסבתא שמה מלא? הסבתא מצד האבא היה שמה פרדל, וקראו לה ליזה. היא הייתה גם כן משפחה ידועה של אדם בשם אשר זליג בלום, שירד לאמריקה מאירופה, ועלה אחר כך ארצה, היה איש עשיר, ואחי זיכרונו לברכה, וגם בני נקרא על שמו אשר. בעוד שבני זאב נקרא על שם אבי, אותו זאב יהודה לוינזון, שהחליף את שמו בן אריה. הסיפור במשפחה, אם מעניין אותך סיפורי משפחה, שהוא היה בתחילה מורה באותו בית ספר נצח ישראל בפתח תקווה. והיות סבי היה מנהל או סגן המנהל, היה שם מנהל מאוד מפורסם בשם דוקטור אוירבך מגרמניה, אבל במלחמת העולם הראשונה, כנתין גרמני, הוא היה צריך לעזוב אחרי המלחמה את הארץ, ואז סבי, זיכרונו לברכה, כלב דוב לוינזון, שימש כתקופת מה מנהל בית הספר, וכך היה סגן מנהל. הוא היה שם מורה, מנהל, והבן שלו גם כן, ואז התלמידים קראו לוינזון הזקן ולוינזון הצעיר, וגם הזקן היה עדיין צעיר. אז במשפחה סיפרו שאבי אמר, זה לא נעים, והוא החליט לעברת את השם, ואז היה במודה בן גוריון, בן צבי, כולם תרגמו, ולוינזון הוא הפך לבן אריה, ומאז אני נולדתי כבר בן אריה, אבל האחים שלו, היו לו 3 אחים, לא רצו לשנות את השם, ונשארו לוינזון. אבל 2 מהם היו מהנדסים חשובים בטלגרף וטלפון, במיוחד הגדול, גד, שהיה ממייסדי שכונת נווה שאנן בחיפה,
וב-48, כאשר הוא נתמנה למנהל את כל הטלפון בצפון, נדרש כפקיד הממשלה לעברת את שמו. אבל בן אריה כבר לא היה במודה, אז הוא תרגם את שמו ללוויון, לוי קטן. ועוד אח תרגם גם כן ללוויון, שהיה מהנדס בצפת. ואז 4 אחים, 1 בן אריה, 2 לוויון, ואחד התעקש לשמור את השם לוינזון. בכל אופן זה מצד אבי, גם כן משפחה ותיקה בירושלים, ואז האבא והאימא הכירו בפתח תקווה, אימא הייתה בת משפחת שטמפר. רגע, אז אני רוצה להזכיר, אבל לפני שאני ממשיך, כדי שתזכיר את השמות של ההורים, כן. קצת יותר פרטים שאתה יודע עליהם, כשאנחנו הולכים אחורה, איזה סוג של יהודים, מבחינת הקשר שלהם, מבחינת מסורת, איזה סוג של יהודים היו השטמפר והמשפחה השנייה, לוינזון? תראה, הם היו אנשים ממה שנקרא אז היישוב הישן בירושלים, שהקימו את השכונות הראשונות מחוץ לחומות, כמו נחלת שבעה, כמו מאה שערים. אנשים דתיים בוודאי, אולי אפשר לקרוא להם היום על גבול דתיים חרדיים, אבל הרבה יותר אנשים כבר משכילים, שכבר קראו ספרות וקראו את העיתונות העברית הראשונה, והבית היה מלא מספרים ראשונים בבית אבא שלי וגם בבית סבא שלי, אבל כולם היו אנשים דתיים. אבי כבר היה חבר מזרחי ובצעירי המזרחי וכדומה, והייתה איזו שכונת אחווה בירושלים, אגודה שקמה, וסבי מצד אמא, הבן של יהושע שטמפר, שלמה שטמפר, היה ראש עיריית פתח תקווה, ראש המועצה המקומית, והרבה שנים ראש עיריית פתח תקווה. ואני כילד הייתי רץ לישיבות עיריית פתח תקווה, כי עניין אותי העניין, והשתתפתי. ומעניין שחבר העירייה היה מצד הפועלים אז גרבובסקי, שנעשה אחר כך חבר כנסת מפורסם, והם היו ביחסים טובים מאוד. ואפילו אני זוכר פעם את פגישה בביתו של סבא, שגרבובסקי ונציגי תנועת הפועלים הישבו בבית, והוא היה, אבל איש דתי, יחד עם זה מתקדם כבר הרבה יותר. אבא שלי כבר ידע שפות, וכבר היה מורה, וידע גם ערבית. אתה אומר דתיים עם כיפה? אז לא היה עניין של הכיפה. גם אני גדלתי כנער דתי, והייתי הרבה שנים דתי, אבל אז לא היה כיפה, אז היה מה שנקרא כובע ברט לילדים. היה בתי חרוש, אפילו ברטים בארץ. היו הולכים עם ברטים. הכיפה נכנסה רק לאחר הקמת המדינה. אבל זה היה בית, הייתי אומר, הסבא רבא משני הצדדים היו אנשים מהיישוב הישן, שהפכו להיות בעצם חלוצים, להקים את פתח תקווה, לבנות פרדס, להקים פרדסים וכן הלאה, חקלאות. הסבים כבר היו אנשים הרבה יותר מתקדמים. סבא שלי מצד אבא כתב זיכרונות שהיה מנהל בית ספר, ולימד כמובן שהיו אמונים על התנ"ך ועל הספרים היהודיים, ומצד אמא בוודאי. אמא ואבא שלי כבר היו אנשים מודרניים לכל דבר. ספרות, כל הספרים שיצאו בעברית החדשים של הוצאת שטיבל וביאליק וצ'רניחובסקי היו בארון הספרים של המשפחה וכדומה. אבל יחד עם זה היו שומרי דת ושבת וקידוש וכל הדברים האחרים. ולכן כשאני למדתי בפתח תקווה בבית ספר נצח ישראל, כשגמרתי את בית הספר, והיות ולא היה בית ספר תיכון דתי בפתח תקווה, והם רצו שאני אמשיך בבית ספר תיכון דתי, גם אחי הגדול, זיכרונו לברכה, וגם אני, הם שלחו אותנו ללמוד פה בבית המדרש למורים מזרחי בירושלים. כבר אני הגעתי לכאן, כבר בראשית שנות 40, ב-1941 או 3 או משהו דומה לזה, ולמדנו פה בירושלים. גם המצב בבית, המצב הכספי לא היה כל כך טוב, ובבית המדרש למורים מזרחי היה אפשרות שהיית חותם על שטרות, ומשלם את השכר לימוד לאחר שאתה גומר את ההוראה. אז למדתי פה 4-5 שנים בבית המדרש למורים מזרחי בירושלים, עוד לפני מלחמת השחרור, בין אני חושב 1943 עד 47, משהו דומה לזה,
ואז בעצם נוצר מחסור של מורים גדול בארץ. סמינר מזרח היה בנוי ככה, 4 שנים תיכון ועוד שנה סמינר, זה 5 שנים יחד, היית גומר גם תעודת בגרות וגם תעודת הוראה, אבל עיקר לימודי תעודת ההוראה היו בשנה החמישית, אם כי היית מתחיל קודם. ואז היה מחסור במורים, ובאמצע השנה החמישית הוציאו אותי לשנת הוראה, כבר ב-1946-7, בראשית 47, כן. לחדרה. אני רוצה ברשותך עוד קצת על המורשת המשפחתית, אני אגיד רגע משהו אישי כדי להסביר את זה. אני דור ראשון בארץ. כן. ההורים שלי עלו לארץ אחרי שקמה מדינה מבולגריה. כן. כשאני פוגש אנשים כמוך, אני מרגיש עולה חדש. כן. איזה מין תודעה זאת, אני רוצה לנסות להבין, לדוגמה, אם תספר קצת על הדמויות של אביך ואמך, כן. מה זה אומר להיות כבר הם נולדים, עוד לפני שיש מדינת ישראל? יש כאן יישוב יהודי, אבל איזה מין חיים אלה היו מבחינת ההתייחסות למקום הזה שנקרא הארץ, היהדות, הערבים, השכנים, עוד היו טורקים. טורקים לא היו כשאני נולדתי, אני נולדתי כרגע להורים, הדמויות שלהם. תראה, זה מה שנקרא היישוב, התקופה של המדינה בדרך. אני מדבר כבר על תקופת המנדט. אני לא יכול להגיד על התקופה העות'מאנית, כי אני לא חזיתי אותה. אבל כילד שגדל, אני יליד 1928, אתה צריך לעשות החשבון. אז זה היה יישוב, כל הציונים בלב ונפש, כל השיחות סבבו תמיד סביב הנושא הלאומי הציוני. פתח תקווה הייתה מרכז גם של אנשי אצ"ל, למשל. מהכיתה שלי בבית הספר העממי, 4 תלמידים נפלו במלחמת העצמאות, והם, אני חושב, 2 אנשי אצ"ל ו2 בהגנה. ושני עולי גרדום בפתח תקווה. היו עולי גרדום, אבל עולי גרדום היו יותר אגב מירושלים. בפתח תקווה היו אסירים הרבה של האצ"ל. וקשני, זה משפחות מפתח תקווה. יכול להיות, אבל אני יודע מירושלים איזה 5, 6, 7 אולי אפילו. אבל שגם בירושלים זה היה יישוב הישן. אתה צריך להבין לי שגם בירושלים, אותו יישוב ישן של 100 שערים ובית ישראל, זה לא היישוב הישן של היום. בישיבת 100 שערים למשל היה הכינוס היסוד של תנועת המזרחי העולמי, והיו הרבה אנשים שם שהיו אנשים שקרובים מאוד לרעיון הציוני. רק אחר כך התפתחות נטורי קרתא והפלג הקיצוני התחיל בשנות ה-40 של המאה ה-19, ואחר כך התחזק מאוד לאחר הקמת המדינה. למרות שאגודת ישראל היה לה ויכוחים רבים מאוד עם הוועד הלאומי, ולא רצה להיות בוועד הלאומי, ועוד דברים אחרים, אבל זה הייתה חברה אחרת. אבל אם נחזור לפתח תקווה, אז זה היה כמו כל המושבות בארץ ישראל, זיכרון יעקב, ראשון לציון, רחובות. אחד מתלמידיי עכשיו, מרצה באוניברסיטה, כותב על אהרון אהרונסון, שהיה יליד זיכרון יעקב, וזה בעצם אולי הצבר הראשון בארץ, דמות בלתי רגילה. תזכור שנילי קמה על ידי אנשים כמו אבשלום פיינברג ושרה אהרונסון. הלאומיות הציונית הייתה מאוד חזקה, ואחר כך תקופת העלייה השנייה, בן גוריון ובן צבי וכדומה, וגם בירושלים, דוד ילין למשל, שהיה ממשיכו, אליעזר בן יהודה היה בירושלים, מחיי השפה העברית, והיו פה כמה, בית הספרים הלאומי התחיל לקום בירושלים באותו זמן. זו היסטוריה ארוכה, בוודאי בתקופת המדינה, בתקופת המדינה שבדרך, בתקופת המנדט. היה ועד לאומי, הייתה עיריות עבריות, תל אביב העיר העברית הראשונה. אז אנחנו חונכנו כולנו על ברכי הציונות. אני הייתי חבר בני עקיבא, תנועת נוער דתית, אבל כל התנועות הנוער העובד וכל התנועות האחרות היו מאוד פעילות בארץ. הצופים הייתה תנועה חזקה. כך מהרבה בחינות צריך לראות את המדינה על בסיס מה שקרה לפני כן בתקופה הזו. ואנחנו טיילנו המון, אני זוכר טיולים שהלכנו ברגל מפתח תקווה לתל אביב ולכל המקומות. וכמו שאמרתי לך, היה לי בן דוד שהיה באצ"ל ואחר כך היה מאסירי קניה, ואני זוכר עד היום שהוא... שמו? יהודה נאות, הוא היה אחר כך מפקד חיל התותחנים, היו במשפחה מהכל, והם היו 2 אחים, אחד היה באצ"ל והשני היה בפלמ"ח.
וכך היה גם במשפחות רבות אחרות. והלאומיות הייתה מאוד מאוד חזקה, ולא פלא שאחר כך זה הגיע בשיא למלחמת העצמאות, שכל כך הרבה אנשים, 6,000 חללים מתוך יישוב של 600,000 נפש. זאת אומרת, 1% מכל האוכלוסייה היהודית בארץ. עכשיו, תעשה חשבון, קח לך את אמריקה, שזה 200-250 מיליון, שיפלו 2 מיליון או 2.5 מיליון אנשים. מלחמת העצמאות זה היה שיא של כל מה שהצטבר והוקם בארץ בתקופת המנדט, גם ההגנה וגם, הזכרתי כאן, מעפילים. זה היסטוריה עצומה. ואני חייתי את ההיסטוריה הזו. חיינו את המאבק נגד הבריטים, חיינו את נושא עניין ההעפלה, חיינו את נושא ההגנה. כשאני הגעתי לירושלים, אז הייתי, אני זוכר עד היום את ההשבעה שלי בגדנ"ע על תנ"ך, בחדר חשוך וכולו וכולו. אז כך שזה תקופה, אבל שאני הייתי חלק מהתקופה הזו, זה ברור. שני דברים אני רוצה לשאול לפני שנגיע ללידה שלך ונדבר כבר כן. מתוך החוויות האישיות. כן. מה עבר על המשפחה, על ההורים, במלחמת העולם הראשונה? מה קרה? מה היה שם? זה דווקא סיפור מאוד מעניין שקרה. הסיפור המעניין שקרה בקשר למשפחה, קרה בסוף המלחמה, כאשר, אני לא יודע אם אתה יודע, הטורקים גירשו את תושבי תל אביב אל מעבר לפתח תקווה ואל מעבר לירקון וכדומה. הטורקים ישבו בצד אחד של נהר הירקון והבריטים בצד שני. במשך 10 חודשים ארץ ישראל הייתה מחולקת. החלק הדרומי נכבש על ידי האנגלים, החלק הצפוני היה עדיין בשליטת הטורקים. ופגזים נפלו מעל פתח תקווה. ואותו סבא שהזכרתי קודם, שלמה שטמפר, בביתו התכנסו חלק גדול מבני המשפחה, ופגז נפל בתוך חצר הבית, ובן דוד של אמא שלי, פישר גלובמן, נהרג בפגז, ואחותה איבדה עין, ועד, אני זוכר את תמיד, וגם אמי נפצעה קצת, והייתה טראומה נורא של הפחד, שכשפרצה מלחמת העולם השנייה, אמא שלי, זיכרונה לברכה, נבהלה שיבוא הסיפור של מלחמת העולם הראשונה, והיה רעב, והיו תנאים קשים מאוד בארץ, ואז אבי לא היה בבית, הוא ידע אנגלית וגם ערבית, ואז הוא עבד כמתורגמן בצבא הבריטי, התחיל להיות במאורעות 36-39, ואחר כך המלחמה פרצה בסוף 39, הוא עדיין היה קשור, ואמא שלי פחדה להישאר עם 4 ילדים בפתח תקווה, בתנאים של מלחמה. אז היא אמרה לנו, בואו ניקח את 3 הבנים, והביאה אותה אל אחותה פה בירושלים, והיינו פה בירושלים 2 ימים. עכשיו, אני לאחרונה עשיתי עבודה גדולה מאוד על ירושלים היהודית החדשה בתקופת המנדט, שזה מבוסס על מפקד של יהודי ירושלים, שנעשה בספטמבר 1939. זה החודש שפרצה מלחמת העולם השנייה. ופתאום, להפתעתי הגדולה, מצאתי את שמי במפקד. למרות שלא הייתי גר בכלל בירושלים, אלא הייתי 2 והמפקד נפל בדיוק, ושם כתוב בבית דודתי, ששם מופיע כל המשפחה, כתוב שמות שלושתנו, אני ושני אחי, אורח, אורח, אורח. כי דודתי במפקד רצתה גם לרשום את שמנו, וככה הונצחתי בתוך המפקד וגם בספר שלי, שיצא לאחרונה לירושלים היהודית החדשה בתקופת המנדט. אז מלחמת העולם הראשונה הייתה טראומה אצלנו במשפחה. אני זוכר כילד, הייתי, אני חושב, אז בן 8 או משהו דומה לזה, פרצו מאורעות 36-39. ושוב, אבי לא היה אז בבית, ואז אני זוכר עד היום כתמונה שאמא שלי רצה לבית הספר, ואספה אותנו את 3 הילדים, ואמרה, מהר, מהר הביתה, להתחבא. ואנחנו רצנו אחריה לבית ונכנסנו, עד שהתברר אחר כך שהמאורעות, כי פתח תקווה היה לה גם בפרעות תרפ"ט, 4 הרוגים שנפלו, אחד מהם אבשלום, על שמו מכבי אבשלום, ידועים מאוד, ואנחנו כילדים היינו נוהגים כל שנה, ביום הנפילה שלהם, במאורעות תרפ"ט, ללכת למצבה, והיה אירוע שלם טקס. אברהם שפירא, השומר האגדי של פתח תקווה וכדומה, גר 2 בתים מהבית שלנו בפתח תקווה. כך שאני גדלתי וחנכתי, התחנכתי
על כל מיני הסיפורים של תקופת המנדט, של פתח תקווה, של מושבות אחרות, של ארץ ישראל, של כל מה שקורה בארץ. אז אוקיי, אז עכשיו לפני שאני רוצה להגיע לנקודה שאתה נולדת, תספר קצת על אביך ועל אמך, על הדמויות, על השמות שלהם, ומה הם, קצת עליהם, קצת ביוגרפיה, על ההורים. יש לך פה מים, אתה רוצה? לא, לא חשוב, אני בינתיים מסתדר. תראה, אבא שלי, כמו שאמרתי לך, היה בן של משפחה. שמו? שמו היה זאב יהודה. אבל אנחנו קראנו לו זאב, וזאב נקרא על שמו. הוא למד בסמינר מזרחי בירושלים, ואחר כך הייתה איזה דבר שנקרא ישיבת המשתלמים. זה היה איזה מין משהו לאחר הסמינר, וגמר את זה. והיה אדם, הייתי אומר, משכיל, ובעקבות זה אחר כך גם למד שפות, והוא עבד בתחילה כמורה, ואחרי שהוא הצליח מאוד בתפקיד ההוראה, הציעו לו לעבור ולהיות מנהל בנק, סניף בנק בפתח תקווה, והוא הלך, זה לא היה לו השכלה בעניינים של בנק, ולאסונו, אחרי 2-3 שנים, קרה משבר גדול, אם שמעת, משבר של 1929. משבר כלכלי, שבנקים בכל העולם פשטו את הרגל. היו כאלה שניסו להשוות את העניין של הבנקים בארץ, במשבר האחרון, בעולם, לאותו משבר של 1929. אז אם אני הייתי אומר שהוא בשנות ה-20 לימד כמורה, אז כבר נראה ב-25, 26 או משהו מזה, עבר 27, ופרץ, והבנק שלו פשט את הרגל, והוא כמנהל הבנק נמצא במצב קשה, ואז הציעו לו לשלוח אותו, נסע לצרפת לכמה חודשים, אני לא זוכר, אולי שנה, שנתיים, שם אגב גם למד צרפתית, וחזר ארצה, הוא ידע ערבית על בוריה, כילד שגדל במקום, והשפות האלה היו חשובות לו. אז הוא עבד איזה זמן, כמו שאמרת לך, כמתורגמן בצבא הבריטי, כי הוא ידע ערבית, וידע אנגלית, וידע עברית, ואחר כך הוא אפילו הצליח להתקבל לעבודה אצל עורך דין מפורסם בתל אביב, בשם פיליפ ג'וזף. פיליפ ג'וזף היה האחיו של שר האספקה ושר הקיצור, דוב יוסף. אבל כשפרצה מלחמת העצמאות, פיליפ ג'וזף ברח מהארץ, אומר, עזב את הארץ וכדומה. ואז היה לו בעיות אחרות של פרנסה. אבל הייתי אומר, מבחינת הזה, הוא היה איש מאוד משכיל ומאוד בעל ידע, עבד, אבל בגלל משברים שונים שהיו, קודם משבר הבנקים, ואחר כך העניין שמורות 36-39 היה קשה. כנראה שהוא עסק עם דוב יוסף גם בעניין של קניית קרקעות מכפרים ערביים וכדומה, ולכן ביקר הרבה בכפרים ערביים. אני לא יודע אם מזה או לא מזה, עם המשפחה חושבים שמזה, דברים כאלה, הוא אחר כך חלה במחלת שחפת, מחלת ריאות, והוא נפטר בגיל צעיר יחסית, בזמן פחות או יותר ביד אחרי בשנת, כשהוא היה בן 60 בסך הכל. וכשאני התחתנתי עם אשתי, הוא עדיין היה בחיים, זכה, אבל כשזפי נולד, הוא לא היה בחיים, ואז חשבנו, היינו תחת הטראומה הזו, וקראנו לזפי שהיה בן הבכור שלנו על שמו. היה איש מעניין מאוד, אבל לא שפר לו גורלו, נאמר, בחיים, ממשבר למשבר. אמא הייתה אישה יותר, הייתי אומר, פשוטה, עממית. היא גמרה אולי תיכון, אני לא יודע, לא היה תיכון עממי, אבל היא באופן עצמאי ידעה אפילו לקרוא קצת בהשפעה של אבא אנגלית, והייתה קוראת הרבה מאוד ספרים, אבל הייתה לה אינטליגנציה טבעית בלתי רגילה. אני חושב שהייתה אישה חכמה, וגם הייתה, אני אומר, צדקת. אני זכיתי בפרס ישראל. אני אומר, סליחה, זכיתי עוד לפני כן בפרס ביאליק. וזה היה כבר אולי, אני חושב, 40 שנה. ולפני שנה, שנתיים, 3, חגגו 40 שנה לפרס ביאליק. אני לא זוכר איזה אירוע. ואז הזמינו את כל חתני פרס ביאליק לטקס בתל אביב, בבית הקברות טרומבלדור, איפה שביאליק קבור.
ואז המנהל היום, אבנרי, איש יקר וחשוב שרוקר על ביאליק, אמר לי, כל אחד מכם צריך לומר משהו, לקרוא יצירה משהו. אז אני אמרתי, אני אקרא את שירו של חיים נחמן ביאליק, אמי זיכרונה לברכה. אני לא יודע, תקרא פעם את השם, אמי זיכרונה לברכה הייתה צדקת גמורה, ושם מתאר אישה שבאמת כל מעשיה הם מעשים חסד ועזרה לשני ולזולת וכדומה. זו הייתה אימא שהייתה אישה מאוד... שמה המלא? רבקה, כך היא נקראה. רבקה שטאבר ואחר כך לוינסון. והיא הייתה מאוד אהובה על כל בני משפחתה וכדומה. היא האריכה ימים, אבל גם כן נפטרה כבר הרבה שנים. עכשיו, כשאתה נולד ב-28, אתה... מה? אתה בתוך הסדרה של 4 ילדים. כן, אני השני. אתה השני. כן. ועכשיו אני אשאל אותך כאדם. כן. מה הזיכרון הראשון שלך, התמונה הראשונה שחרוטה לך? אני לא יודע, אנשים מדברים שהם זוכרים זיכרונות מלפני כן, אני לא זוכר מגיל צעיר זיכרונות. אני אומר לך, אולי אחד הזיכרונות שזה אותו סיפור שסיפרת לך, על מאורעות 36-39. עד היום אני זוכר אפילו את הרחוב, את המקום שרצנו אחריה, הביתה מהר לכדומה. כמובן שאני זוכר את הבית שבו גדלנו, הבית הראשון הזה בפתח תקווה, כיום הוא כבר לא קיים וכדומה. ועוד מעשי נערות, אבל... גן, אתה זוכר גן שאתם הולכים לגן? כן, כן, אני זוכר איזה גננת שהייתה... אולי, אתה יודע, זה גם סיפורים שמספרים אחר כך על הגננת, אם אתה זוכר את בעצמך, או זה ממה שסיפרו במשפחה, הדברים מתערבבים. אבל לא בצורה מוחשית. ואחר כך אני זוכר את הבתי ספר, את הבית הספר שלמדתי, אבל זה כבר בית ספר עממי, את הגילים של עממי, חברים מבית הספר וכדומה. אבל לא, מגיל, אני חושב, 8, 9, 10 אולי, משהו דומה לזה, לא מלפני כן. אני זוכר מאוד מאוד שיום אחד החלטנו, היו שם חבורה של אנשים ועשו קבוצת הגורן. ואז אמרו שילכו בשבת או יום ברגל לתל אביב. אז הכנסו אותם בני דודים שהזכרתי קודם, ואחי הגדול, ואני באתי, נסרחתי אחריהם. אני תמיד הייתי, אז בא אחי וגירש שם, אתה קטן, לך הביתה. וגירשתי, ואז בא הבן דוד הזה שהיה יותר גדול ב2-3 ואמר, לא, אני רוצה שהוא יבוא איתנו, ולקח אותי תחת חסותו. ועד היום אני זוכר את האירוע הזה שמישהו זכר וכדומה. אבל כל מיני קבוצות של ילדים וטיפוסים על עצים וכדומה. אבל אני לא יכול לומר עוד דברים אחרים. אתה אומר שהאירועים האלה של 36-39 זה נחרט בך. אתם גם גדלתם בבית הספר, אתה אומר, על אירועי 29 בפתח תקווה? לא 29, 21. 21. כן, תרפ"ט, כן. היו 4, היה איזה סכסוך בין פתח תקווה בראשיתה עם אבו קישק. היה שבט ערבי על הירקון. והם עשו התקפה, אחת התקפות הראשונות על פתח תקווה, ויצאו מגנים, ו4 בחורים נהרגו. אחד מהם היה שמו אבשלום גיסין, ועל שמו נקרא מכבי פתח תקווה, הרבה שנים בשם מכבי אבשלום. וזה כנראה אותו שם, אבשלום פיינברג, אבשלום גיסין, היה מבני העיקרים. היה אחד שם זאב אורלוב, עד שאני זוכר את השם. היו 4, אני כבר לא זוכר את השמות שלהם, והייתה מצבה בפתח תקווה, וכל שנה במועד המצבה, כל ילדי בתי הספר היו הולכים בתהלוכה למצבה, והיה שם טקס. ואחר כך אני זוכר שאברהם שפיר היה מופיע על הסוס בטקס הזה, והוא היה דמות אגדי. עכשיו אמרתי שהוא גר בבית סמוך לנו, והיה לו בן שהיה אילם. והאילם הזה שמר על הבית, ועד היום אני זוכר את האילם הזה, שתמיד אנחנו ניסינו להתקרב לבית, היה בא ומגרש אותנו. היה ממולנו בית מאוד מעניין, ששם היה עץ אקליפטוס, שהאקליפטוס יש לו ריח, אקליפטוס לבן שהביאו מאוסטרליה. אני לא יודע אם הוא קיים עד היום. אז כל מיני דברים כאלה, את האקליפטוס הזה אני זוכר מגיל צעיר וכל מיני דברים אחרים, מהרחובות מהבתים, אבל אני לא יכול גם לנקוב שנה בדיוק ומתי. ותנועת נוער, מתי אתה מתחיל?
לא, לתנועת נוער נכנסתי בעיקר כשהגעתי לירושלים. בפתח תקווה עדיין לא, בבית ספר עממי עדיין לא הייתה תנועת נוער כמו שהיום. היו חבורות ילדים, למרות שהיינו חבורת הגורן וחבורות אחרות, מטפסים על העצים וכדומה, אבל לא הייתה תנועת נוער. תנועת נוער מאורגנת הייתה כשהגעתי לירושלים, ואז הייתי פה גם לבד. לירושלים הגעת ב-39 לא 30, לאורח לשבועיים. כן. והמעניין שאז למדתי את זה בבית ספר תחכמוני בירושלים, ואחרי שהגעתי שנתיים יותר מאוחר, ב-41 הגעתי קבע כבר לירושלים, לא קבע, כתלמיד בסמינר, אז פגשתי באחד התלמידים שהיה בחור שעד היום חי, אריה חיים מלמד, אבא שלו פרופסור עזרא ציון מלמד, והייתי בביתם כשהייתי אז שבועיים בשכונת מקור ברוך, והתיידדנו והכרנו שוב, ועד היום אנחנו בידידות. ונפגשים לפעמים בירושלים, הוא עד היום חי. ב-38 ו-39, לפני פרוץ המלחמה, כן. מבחינת המודעות לתמונת מצב, יש הפגנות נגד הספר הלבן. בוודאי, כן. אז אתה זוכר, יש לך אז מודעות? אני זוכר את כל הסיפורים על הספר הלבן. אם זה מתוך מה שאחר כך עסקתי במלחמת העצמאות, וקראתי, נדמה לי שאני זוכר גם כן את ההפגנות, עלייה עברית, עלייה חופשית, מדינה עברית. בירושלים נהרג בחור אחד בעליית קולנוע עדן בהפגנה. ודאי אני זוכר את כל הספר הלבן. אני לא רק זוכר את הספר הלבן, אני זוכר יותר מכך שכל ליל שבת, ומה נסובו השיחות בערב בליל שבת, ויכוחים נגד האנגלים, מה האנגלים, לצאת למאבק, האצ"ל, לא האצ"ל, ההגנה, מי צודק, ובוודאי אחר כך את עולי הגרדום, את כל הסיפורים האלה, אבל זה היה הרבה יותר מאוחר כבר. אז כן, הזכרת את העניין של המאבק, הנושא הזה שבתקופת המאורות, הנושא של ההבלגה. כן, בדיוק, אני זוכר. אז אתה זוכר את זה מהבלגה? כן, הבלגה, אני זוכר גם את כל הידיעות, שאני זוכר את הידיעה, לא זוכר, מטושטע שאחת מאנשי האצ"ל בשעתו, ירושלים, תכף אני זוכר, רחל חבשוש, נסעה לחיפה וזרקה פצצה בשוק בחיפה ונהרגו, והיה אז ויכוח גדול אם צריכה להיות הבלגה או לא צריכה להיות הבלגה, כל הצורה של יישובים חומה ומגדל. אני חייתי בתוך התקופה הזו, אבל אני אגיד לך את האמת, אני כבר לא בטוח היום מה אני זוכר מעצמי ומה אני זוכר ממה שאני עסקתי וחקרתי ולמדתי אחר כך, כי אני עסקתי בזה הרבה אחר כך. אוקיי. ועכשיו, אתם... גם היה ויכוח שעבר בבתים, במשפחות, בין אצ"ל ובין לח"י. אני מספר לך שאותם בני דודים האלה, אחד היה בפלמ"ח ואחד היה באצ"ל. והיה ויכוחים שעלו עד השמיים. היה לי בן דוד אחר שהיה בבת ים, המשפחה, והם שלחו אותו ללמוד בפתח תקווה. היה חבר טוב מאוד שלי, היה אולי אחד מחבריי הטובים ביותר, והוא בסוף תמך באצ"ל, לא יודעת כמה שהוא היה, והוא אחר כך נסע לאמריקה. ונהרג שם בתאונת מטוס, וישעיהו קיבלביץ' היה שמו, הוא החליף את שמו אחר כך פרחתי כבר את השם, אבל לא משנה. זה דבר שהיה לי חבר טוב בשם אריה ימיני בפתח תקווה, נהרג בהתקפת האצ"ל ביפו. היה לי עוד חבר טוב, ממש שגדלנו יחד בשם אורי מקלב, זו משפחה מאוד ידועה בירושלים, והוא נהרג בכיבוש הכפר יהודיה, על ידי התקפת האצ"ל. את כולם אני זוכר, ואחד בנימין קפלן שנהרג בהגנה, ועוד אחד כשהראינו טוזלה היה שמן, רוזנבלט שנהרג בקסטל בירושלים, והיו תלמידי כיתה, אני אחר כך לא ראיתי אותם שנים. בנימין קפלן היה בן כיתה שלך? כן. הוא נהרג ברמלה. זהו, בית ספר עממי. הוא בנתניה פיקד על חטיפת הסרג'נטים. זה אני לא ידעתי, אתה לא יודע את ההיסטוריה, ולא ראיתי אותו, כי אני גמרתי עממי, לא היה לי קשר איתם, כי אני באתי לירושלים, 5 שנים הייתי מנותק מהם. אבל הם היו חברים כל כך טובים, בנימין פחות, כי הוא גר בכפר גנים בפתח תקווה, לא במרכז העיר. כן. אבל אריה ימיני לאביו היה חנות יין דוב ימיני ברחוב הראשי בפתח תקווה, היה בית הכנסת, ואנחנו היינו קונים שם. והוא היה חבר מאוד טוב בילדות, בגיל בית ספר עממי. ואותו אורי מקלב גם כן. זה שנהרג בקסטל, היה חבר טוב, אבל לא כל כך. השניים האחים היו ממש בני בית אצלנו, אבל זה עבר זמן, כי אני הגעתי לירושלים ב-41, ומלחמת העצמאות פרצה ב-78, זאת אומרת, באתי לפתח תקווה בשבתות ובחגים, והייתי
אבל לא היה לי קשר איתם. אז זהו, כי לכם במשפחה, אין משפחה באירופה כמעט בעצם. וכשאתם שומעים, מעניין, בגיל 12 לשמוע, אומרים שפרצה מלחמה באירופה, או שרודפים יהודים, אתה זוכר את זה? הרדיו היה דבר מאוד חזק. כל שבת, כל מוצאי שבת, היה שיר המפורסם, שבוע טוב, שבוע טוב. אבל מה זה? היו שומעים את הרדיו, היו מתכנסים מסביב לרדיו. אנחנו ליווינו את ההתקדמות של הצבא הרוסי לעבר גרמניה, את כל הגנרלים, היית קורא עיתונים, אני הייתי משוגע לקריאת עיתונים. והייתי קורא את כל העיתונים, והיינו עוקבים אחרי כל מה שקורה בעולם בצורה שוטפת, לא פחות מאשר היום. העניינים הפוליטיים היו מאוד בדמנו, במה שמתרחש בעולם. זה היה קשור גם עם ברור שעל השואה לא ידענו כמו כל אחרים, אבל ברגע שנודע, וההפלה והמעפילים. כן, והחשש מזה שהגרמנים הגיעו לכאן. בוודאי, כל הסיפור על המשולש ועל הפלמ"ח ועל הזה. שוב, אני אומר, אולי מתערב אצלי מה שאני עשיתי רק במחקר, אבל תראה, אחי זיכרונו לברכה היה בפלמ"ח הדתי, וכדומה, ואיזה זמן. ואחר כך, עניין של הפלמ"ח והאצ"ל והלח"י, הבחור הזה שלקחו אותו, ששמו יהודה נאות, עד היום חיים ושיאריך ימים, שאחר כך מפקד חילות התותחנים בצה"ל, היה מפקד חשוב באצ"ל, עד שסיפרו עליו יום אחד שהוא התנקש בנציב העליון הבריטי, כאן מייק מייקל. הוא אמר לי שזה לא נכון, אבל לא חשוב, סיפרו עליו, ותפסו אותו פה בירושלים, הוא הלך קליה. זה היה ניסיון התנגשות. כן, ניסיון התנגשות. והוא, כשחיפשו אותו האצ"ל, אז הוא ישן אצלנו בבית. אמא שלי, אמרת, הייתה אישה טובה מאוד, יוציאה אותנו מאיזה חדר קטן של הילדים, ונתנה לו את החדר, והוא היה נכנס דרך החלון ויוצא מהחלון. כשהוא חזר מקניה, אני זוכר את זה עד היום, שהייתי בבית, אני לא זוכר אם הייתי או שמעתי את זה, אז דבר ראשון, לפני שהוא הגיע לבית הוריו, הוא עבר דרך ביתנו ונשק. אמר, אני מוכרח לתת את השקה לדודה רבקה, שהחביאה אותו. והוא היה שם 4 שנים, וחזר ארצה, והיה בצה"ל, והיה מפקד חילות התותחנים וכדומה. ואחיו, שוקה נאות, היה בפלמ"ח, היה בנגב, כל מלחמת העצמאות, הוא נפטר בינתיים לפני. הוא נקרא גם כן יהושע, שוקה קראו לו, על שם אותו יהושע שטמפר. כן. כי האמא שלי וגם היו קשרים. כן. אני חושב שג'יבלי הוא גם, הוא בן דורך, לא? ג'יבלי, כן, אבל לא הכרתי אותו. כי אני אומר לך, אני לא הכרתי את דור פתח תקווה בבית ספר תיכון, כי בית ספר תיכון כבר לא הייתי. אז ספר על המעבר ולמה זה קורה. רגע, כן, זה גיל... בסוף עממי. אז רגע, אז בר מצווה אתה עוד בר מצווה זה פתח תקווה. כן, כן. אתה זוכר את בר מצווה? כן, אני זוכר. מה אני זוכר בפתח תקווה? מהבר מצווה, שפיליפ ג'וזף, העורך דין הזה, בא במכונית לבר מצווה. וכל הדתיים כולם דיברו על זה שהוא הגיע במכונית, אבל את המכונית הוא השאיר רחוק, והוא בא לה ברגל. הוא היה עורך דין, מכובד מאוד, איש עשיר מאוד, בא עם האנשים שלו. אז אני זוכר את התמונה שהוא בא לבר מצווה, אז אני זוכר את הדרשה, שהיו נוגעים דרשה, אבל אצלנו, אבא שלי, כיוון שהמורה, הוא חיבר איזה נאום, ואני קראתי את הנאום הזה, תודות ומשפחה, איזה מין נאום כזה, ציוני, הייתי אומר במרכאות, בבתים האחרים האלו, לפעמים איזה פרק בתנ"ך או בפרשת השבוע, ומסבירים אותו. אצלנו היה נוהג אחר, שאתה מודה למשפחה, אומר איזה דברים. אני עד היום זוכר משהו חיבר לי לדרשה, איזה קטעים, אני יודע, תפילה או משהו אחר. אז אני זוכר את האנשים שבאו, אני זוכר איך יש עוד אחר כך לספור את המתנות, מה הגיע צ'קים ואיזה מתנות הגיעו וכדומה. אבל כל דברים מטושטשים. אנחנו גם עברנו מבית לבית, וזה היה בבית אחר, לא בבית שאחר כך היה לנו משהו. לא היה משק של המשפחה? לא. אנחנו עברנו בכמה דירות שכורות, ובאותה זמן שהאבא שלי עבד אצל העורך דין פיליפ ג'וזף, כנראה המצב הכספי היה טוב, ואז הוא הצליח לרכוש בית קטן על יד הבית של אברהם שפירא,
לנו בית קטן, מאוד נחמד, בין וילה כזו, שנדמה לי עכשיו שהרסו אותו. זה גם היה בסחירות שם? לא, שם הוא קנה את זה, כן. אבל רגע... זה מלחמת 40, הוא היה שם, כן. אבל מתי סבך מתמנה לראשות העיר? הוא היה הרבה שנים, לא, בתור ילד אתה כבר כן. אני חושב שבשנות ה-30 הוא היה ראש העיר. מי שהחליף אותו, אגב, כראש עיר, זה היה יוסף ספיר, שהיה אחר כך שר חשוב מהליברלים. ושיוסף ספיר היה ראש עיריית פתח תקווה. ואז אמרתי לך, זה מפתיע שסבי היה אדם דתי ומשפחה דתית, בסוף חבר דווקא, גרבובסקי זה תרגם את שמו לארגוב, הוא היה שר אחר כך בכנסת. אז דווקא הוא התחבר עם תנועת הפועלים. זה כנראה היה נגד ספיר, שזה היה הציונים הכלליים. כן. והוא היה בידידות מאוד עם גרבובסקי, עם ארגוב וזהו. ונדמה לי שספיר דחק את סבי, אני כבר לא בטוח, מתפקיד ראש העיר, ואז סבי עזר לארגוב, וארגוב דחק את ספיר, ונהיה ראש עיריית פתח תקווה, ומשם הוא הגיע אחר כך להיות חבר כנסת, באחד ממנהיגי תנועת הפועלים, מפא"י וכדומה. אז זה היה שם עוד אחד, שכחתי כבר את שמו, ראש עירייה ידוע מאוד בפתח תקווה, ממפא"י. אבל הוא היה בשנות ה-30, אני חושב. בשנות ה-30, היה הרבה שנים. היה מועצה, ובזמנו פתח תקווה הפכה להיות ממועצה לעירייה. אז עכשיו ספר על המעבר לירושלים, ולמה? מה מוביל אותך? אני אומר לך, שתי סיבות עיקריות. א', בפתח תקווה לא היה בית ספר דתי, תיכון, היה רק עממי. בית הספר התיכון הוא בית ספר ידוע, בית ספר אחד העם. ולכן רוב התלמידים האלה, החברים שלי, שהיו איתי בכיתה, והלכו אחר כך לתיכון, הם אחר כך כולם גם נסעו לא דתיים, כל הארבעה האלה שהזכרתי קודם שנפלו. וההורים שלי רצו לשלוח אותנו לבית ספר תיכון דתי. ופה יש סמינר מזרחי בירושלים. מזרחי. כן, מזרחי, כן. אנחנו היינו מזרחי, אף פעם לא. בבית זה היה מזרחי גמור. אבי גם היה אדם לא... אמא הייתה יותר שומרת מצוות קלה כחמורה. אבי היה אדם יותר מתקדם אפילו בין שורות המזרחי. אבל הוא הכיר גם טוב את סמינר מזרחי בירושלים, כי הוא למד כאן, גם בעצמו היה בוגרי המחזור הראשון. היה פה דבר, והכיר את המנהל ואת הדומה. וגם המשפחה הכירה, ואז הם פנו אליהם, והיה סידור שלא היינו משלמים שכר לימוד בכלל. זה היה כסף, ואני זוכר, חתמתי על שטרות, 12 שטרות, ששנים אחר כך פרעתי אותם, וזה כבר לא היה שווה כלום, אבל שילמתי להם את ה... אז זה פנימייה בעצם, זה ישיבה. לא הייתה פנימייה, זה היה שכר לימוד. ואז לגור, שכרנו חדר בירושלים. חדר? כן. לבד? אז כשאני באתי, כבר אחי הגדול היה כאן, ואני גרתי איתו. שנתיים אחר... הוא גר לך בכמה? מה? בשנתיים. נזכיר את שמו? אשר, שהשמו נקרא הבן השני שלי אשר. אוקיי. אז נער בן 13 מגיע... 13 ורבע. מגיע ב-1941 לירושלים. אני הייתי ב-13 מלאו לי בר מצווה הייתה באפריל, מאי, אני יליד מאי, ל"ג בעומר, וביולי, באלול, אני באתי לירושלים, נער, ופה היה אחי הגדול, אבל כל אחד מאיתנו גרנו שהיינו בחדר. אחר כך הוא כבר יצא, ואז אני המשכתי לגור בחדר ירושלים. עד היום לפעמים לוקח את בני המשפחה ומראה להם את החדר בבתי ויטנברג, איפה גרתי הרבה שנים. ואחר כך, כשהוא עזב כבר, אז עברתי אפילו לכמה חודשים למאה שערים, וגרתי אפילו איזה כמה חודשים בשמעון הצדיק, באיזה חדר מתחת לאדמה, שהיית משלם פרוטות שם. והיה לי קצבה, הייתי מקבל 6 לירות הבריטיות לחודש, ומזה הייתי מתקיים בירושלים. אז פה גורלך נקשר עם העיר הזו. כן, ואז... יש לי תמונה ראשונה שחרוטה לך שאתה... אני חושב שאחת התמונות הזה, שהיום אחד, היה לי עוד חבר פה בירושלים, היום חבר לצורים, רפי וקסלבום, היה שמו רפי אילן, ואני זוכר שהוא היה גר פה דווקא בקרוב, אצל דוד שלו, משהו, ואני הלכתי משם ברגל אליו, והיינו בשבתות מטיילים, ויום אחד תיינו בעיר העתיקה, ואנחנו ברחוב השרשלת, ולא ידענו שזה, והגענו לכניסה לתוך הר הבית. ונכנסנו להר הבית. פתאום קפצו מהצד ערבים, היה אסור להיכנס, צעקו עלינו, ברחנו כל עוד נפשנו.
ואסור היה להיכנס בכלל להר הבית. אז זה, למשל, את התמונה הזו, אני זוכר, של טיול בעיר העתיקה. אני חושב שזה היה בשנת 43 או משהו דומה לזה. ואחר כך אני זוכר, בשנות 40, אני זוכר הרבה, הייתי בבני עקיבא, אחר כך הייתי מדריך בבני עקיבא. אז רגע, בוא נקרא, השנה אתה מתחיל ללמוד, והלימודים הם לימודים גם של דת, אבל גם... לא, זה לימודים של סמינר, כמו כל סמינר, כמו סמינר בית הכרם, זה בית ספר תיכון, לימודים רגילים לתעודת בגרות. מורים שלי היו אנשים מכובדים מאוד, שהיו פרופסורים אחר כך. היה חנוך ילון, שהיה מראשי יודעי השפה העברית, חבר של עגנון, ידיד, ואולי המדקדק החשוב ביותר, היה הרב זבין, רב שהחבר את האנציקלופדיה התלמודית, איש משכמו ומעלה, היה אליצור, יהודה אליצור, שכל בני המשפחה שלו היום בעופרה, ובנים שלו גם כן פרופסורים, שהטבע, מה זה, למדנו טבע וכדומה, למדנו ערבית, עברית, פרופסור יהושע בלאו, כולם אף נסעו רק פרופסור בנימין קלר, שנהרג אחר כך בשיירת שייח' ג'ראח, ולימד אותנו ספרות עברית. כולם אנשים שבאו מחוץ לארץ והיו משכילים, ואם הייתה אוניברסיטה, היו נוסעים לאוניברסיטה, ועובדה שרחבים מהם היו אחר כך פרופסורים באוניברסיטה העברית. זאת אומרת, זו הייתה רמה גבוהה מאוד של לימודים. אנוך, שהיה פדגוג ידוע, הוא הקים אחר כך את בית ספר כפר בתיה, אם שמעת על יד רעננה, כפר הילדים הראשון. היה פרופסור, דוקטור וולף, שהיה מורה למתמטיקה. אני קיבלתי במתמטיקה 10 בבחינת בגרות חיצונית, ולמדנו הרבה, אבל מבנה הלימודים היה כך. א' י' בראבר, חוקר ארץ ישראל הידוע, לימד אותנו גיאוגרפיה, לקחנו אותנו לטיול, אני זוכר יום אחד לרמאללה, זה היה כבר בזמן 46, והיה אצ"ל, אז אסרו אותנו, את כל הכיתה, והכניסו אותנו לקלבוש ברמאללה, עד שבאו ואמרו לנו אמרנו שאנחנו תלמידים, ושחררו אותנו. והוא היה מורה שלנו, הלכנו איתו להמון טיולים, בנו, משה בראבר, שהוא פרופסור בתל אביב, ידיד שלי וחבר שלי, והיה חוקר רציני מאוד גם כן. ועוד גיאולוגים שהיו אחר כך לימדו אותנו בסמינר. הסמינר עמד על רמה, היה א' מ' ליפשיץ, חוקר לשון עברית ידוע, הידיד הכי טוב של עגנון, וקצנלבוים, אחר כך שהמנהל בעלה. המורים היו, אבל הטון של בית ספר מזרחי, למדו הרבה תנ"ך, למדו תלמוד, היה אפילו מניין בבוקר שאם היית רוצה לבוא להתפלל, והיינו לומדים. וכבר איפה עומד המבנה עצמו? המבנה עומד עד היום, איפה שמכללת ליפשיץ בירושלים. אבל לא הזכרנו את שמו של המוסד? כן, זה היה סמינר למורים מזרחי, היום זה נקרא מכללת ליפשיץ. זה ברחוב הלל בירושלים, מול בניין כלל, שם יש שלט גדול, והיום יש שם מכללה, הבניין עומד כולו. אוקיי, אני רוצה לשאול אותך שאלה, השנים האלה כבר 42, 43, 44, מלמדים אתכם ומתחילים להיות מודעים למה שקורה. מדברים בבית הספר על המצב של העם היהודי, על מה שקורה באירופה? אני לא זוכר, אני חושב שידענו על מה שקורה באירופה. כהיסטוריון, כשאתה רואה את זה... דיברו הרבה... למה זה היה המצב? למה זה ככה? לא ידעו בארץ. לא ידעו, עד כדי כך לא ידעו. לא ידעו, השואה נודע אחר כך יותר מאוחר. לא ידעו. אם הסתירו את זה או לא הסתירו, זה כבר ויכוח בין ההיסטוריונים. לא ידעו, תראה... לא ידעו. אני לא זוכר שהייתי מודע לזה. אתה גם במעבר... הייתי מודע הרבה לעניין של האצ"ל והלח"י בארץ. אחד מהחברים בכיתה, זה כבר יותר מאוחר, היה אצ"ל והוא השתתף באיזו פעולה ל-CID. אז רגע, זה נגיע, זה 46-47. כן. אבל אני רוצה רגע לשאול לגבי העניין, אתה גם במעבר שלך מפתח תקווה לירושלים רואה הרבה יותר בריטים. כן, ברחובות ובכדומה. אז בסטייט אוף מיינד הזה של להיות אז נער, אני רוצה להבין את העניין הזה, המשמעות הזאת. אתה מבין שערבים, יש לך, אתה יודע את ההיסטוריה של פתח תקווה, גדלת בעיר הזאת. אבל לא ידעתי את ההיסטוריה הלאומית הערבית. לא, אוקיי, אבל יש בריטים שהם מדינה זרה, שיושבת כאן בתוקף מנדט. האם בשנים האלה, כשהנושא הזה של
של הצורך בלהקים מדינה, הצורך בלגרש את הבריטים, או הצורך בלכבוש טריטוריה, חי בכם בתור נערים אז? בוודאי. כל המאבק כנגד הבריטים, כל הרעיון למדינה יהודית. ב-42, 3? כן, כן, כי ב-1939 היה הספר הלבן. מה הספר הלבן בא? הרי לפני כן, ב-37-38, אני זוכר את המאורעות של 36-39, אני זוכר היטב את הסכנה לנסוע בכבישים. כל יום המודעות היו, זה נהרג, זה נהרג, זה נהרג, במקום הזה, במקום הזה. התקפה, אני יודע, ליישוב הזה, התקפה ליישוב הזה. גם יישובי חומה מגדל, אני לא יודע אם בהקמה שלהם הייתי, אבל גם אני חושב בהקמה זה כבר היה ברור. ואחר כך משמר השרון שם, לא משמר השרון, רמת השרון, אני לא זוכר, כבר על יד טול כרם וקלקיליה, התקפות על היישובים, רמת הכובש, אני חושב שזה נקרא. רמת הכובש. כן, רמת הכובש, התקפות על זה, בוודאי אנחנו ידענו. והעיתונים, תזכור לך, כל יום העיתונים היו בשחור, זה נהרג וזה נהרג וזה נהרג. אנחנו חיינו על זה. ולכן, כשבא העניין של הספר הלבן, שאין מדינה יהודית, ואי אפשר לקנות קרקעות, ואין עלייה יהודית, וכל העניין של העלייה היהודית, הסרטיפיקטים, ואנשים שבאים הנה, והמעפילים התחיל להיות ידוע כבר אז, על האוניות מעפילים שהתחילו להגיע. אנחנו חיינו, את היישוב חיינו בצורה חזקה מאוד, זה בעצם היה הציר שעליו נסב כל החיים שלנו כנערים. ואמרתי, הרעיון הלאומי היה מאוד חזק בחוגים שלנו. זה לא, זה היו חוגים, הייתי אומר... במזרחי. כן, במזרחי בוודאי, בני עקיבא. ואני, כשבאתי לירושלים, נכנסתי והייתי פעיל מאוד בבני עקיבא, והייתי אחר כך מדריך. ועד היום אני פוגש אנשים מאוד מבוגרים שהם היו חניכים שלי, או מזכירים לי את הימים שהייתי מורה, למדתי והייתי מדריך שם. אתה זוכר ב-42 שאתה שומע על זה שהרגו את שטרן? עצם הפעילות שלו? תראה, אני לא בטוח שוב אם זה לא מערבב אצלי מה שלמדתי אחר כך במחקר. אבל אני חושב שהעניין של הלח"י כבר... שזה קיים? כן, אני לא יודע אם שטרן, אבל העלייה לגרדום של בית חכים ובית סורי במצרים, למשל... זה פברואר 45, כן. כן, זה כבר היה חזק מאוד. ומתי, ואני חושב שאפילו בן יוסף... זה 38, היית עוד פתח תקווה. כן, אבל אני חושב שזה היה ידוע. טוב, זה כבר לא היה, זה עניין בעיתונות, בן יוסף וראש פינה, ומה היה שם. זה לא היה, ממה ששאבנו זה היה עיתונות. העיתונות הייתה מלאה עם כל הדברים האלה. אתה זוכר ששמעת על מרדכי שוורץ גם? יכול להיות השם שלו, זה גם שם, הוא היה אחד מהשלושה שם? לא. הוא דווקא איש הגנה. לא, אני לא. אז אנחנו... אני זוכר שהיה ויכוח הגדול אז על השלישי, שהוא היה בגיל שלא יכול, כן משפט, לא למשפט, ואחד נדמה לי... שובבים, זה ב-38. כן, ואחד מהשלושה, רק את בן יוסף בסוף תלו. השניים האחרים, אחד מלי שוחרר בגלל שאמרו שהוא לא כל כך שפוי, אני לא יודע מה שהמציאו עליו. אבל זה לא, זה... כן. אז שמעתם את זה כמשהו שקורה... כן, כי חיינו יחד, יתלו אותו, לא יתלו אותו, כן ירגו אותו, לא ירגו אותו. כן, אתה זוכר שדיברו על זה? אני ודאי בעיתונים, אני לא שוב, הייתי ילד, אבל אמרתי לך שהייתי בעיתונים תלוי. נעשה רגע אחד הפסקה. זאבי, אני מבין שאמא צריכה... אז אנחנו ב-1900... אתה רוצה לשתות משהו, לאכול משהו? לא, אני מסתדר, אם יש לי פה תה שלי. הוא סוחט אותי, החבר שלך. כן. אנחנו ב-43, 44, כן. אתה בירושלים, וגם מתחיל גיל ההתבגרות. כן. איפה זה פוגש אותך בעניין הזה? אתה בסמינר, זה רק בנים? לא, בבני עקיבא למשל, אני הייתי בבני עקיבא, הסמינר הוא רק בנים. כן. אבל בבני עקיבא זה היה בנים ובנות יחד. והיו הרבה בנות שם שהיו חברות, ידידות, לא היה יחסים או משהו קרובים, אבל חברות היו לי הרבה. כדוגמה, ראומה אלדר, השדרנית הראשונה שזה, הייתה באותה קבוצה שלי, בידידות רבה מאוד, שנים רבות נשארנו אחר כך ידידים. ודווקא היה לי חבר שם בבני עקיבא, שלמד איתי יחד בכיתה, ושמו היה שמואל ביז'ינסקי, אחר כך בזק,
אבא שלו היה מראשי המזרחי אחר כך, אחיו זה יעקב בזק, ששופט עד היום, שיאריך ימים. ואח שני, משה, התחתן עם בת דודה שלי, ואני הייתי עמוד בביתם, והוא היה איתי יחד בקבוצה. אז רום אמרה שמואל מוצא חן בעיניה יותר מאשר אני מוצא חן בעיניה. אז אני נפגעתי עד אז, אני יודע. אבל היינו חברים, ועוד היו הרבה חברות, צמחו שם גם זוגות. לי לא היה שום אחד, אבל היו כמו שהיום, היום בני עקיבא נסע יותר, אז היו רוקדים יחד בנים ובנות, זה לא היה משהו בכלל. החצאית הייתה יותר גבוהה. מה? החצאיות שלהם... כן, לא, חושב שהלכו גם עם מכנסיים אז כבר. תראה, יש לי אחות שהיא נשארה דתית, והיא הייתה בנחל, והייתה אחר כך, והיא בעין צורים עד היום, משפחה דתית שמתקדמת מאוד, כל הבנות שלה שירתו בצה"ל, ובאיזשהו היום קצין גבוה בחיל האוויר. אז תזכיר את שמה? אסתר, היום מבצרי, ובעלה קוראים לו מושבניק, הוא היה מאנשי עין צורים עוד לפני כן, היה בשבי, והיא אחר כך, כן, והיא בגוש, והיא הלכה לנחל שם, והם הכירו, והם עד היום פעילים, אנחנו מדברים כל פעם ורואים אותם, ויש לה שתי בנות בסעד, ואחת ובן אמרת לך בצבא, והיה לה גם בן במתנחלים, בכפר דרום, אבל רוב המשפחה הם מאוד מתונים. כן. אז הזכרת את הנושא של שני אליהו במצרים, זאת אומרת, זה קורה בפברואר ב-44, אני חושב שבאוקטובר או משהו כזה, כן. מתנגשים בלורד מורי. כן. ואתה כבר אז בן 17? כן, אז זה, אמרתי לך, כל הדברים האלה נובעים מהעיתונות ומה שדיברו, מהרדיו וכדומה. כמובן שאני אחר כך כחוקר יודע הרבה על העניין של לורד מורי וכדומה. אבל אם מבחינתי אולי האירוע החשוב היה, זה היה ההצטרפות שלי להגנה. לגדנה. מתי בעצם? אני לא זוכר בדיוק, אבל נגיד, אם אתה אומר, אני חושב שבגיל 15, 16 כבר, יום אחד אמרו לנו יש הגנה, וגייסו את הגנה, ועד היום אני זוכר, אמרתי לך קודם, על החדר הזה, שהכניסו והשביעו אותה לאקדח, ומי שהשביע אותי היה אדם בשם מוישה ריבלין, שאחר כך היה מנהל הקרן הקיימת, ואחרי הרבה שנים פגשתי אותו, כשהייתי בתפקיד באוניברסיטה, הוא עזר לי בכספים לאוניברסיטה, וסיפרתי לו שאני זוכר את ההשבעה והכל של הגדנה. והיו עוד כל מיני אנשים שם שאני זכרתי אותם את האירוע הזה. היה פה איזה קפה מרקוס בירושלים, קפה גלידה, ובין הקפה הזה, הוא היה באחד מהמשביעים, הוא היום יושב בגרמניה, אני יודע, והאחיינית שלו, נדמה לי, הייתה תלמידה שלי, אז יום אחד סיפרנו עליהם. והיו עוד, אני זוכר מי היה המ"מ שלי והמ"פ. למה הגנה? הרי לא היה מבחינת המזרחי יותר... לא, בבני עקיבא הלכו כולם להגנה. בבני עקיבא היה הגנה. אצ"ל ולח"י זה היה בית"ר או ברית חשמונאים. כן, אבל בחבורה הזאת שלכם בירושלים לא היו חלק שהלכו לאצ"ל? לא, אני כמעט ולא נתקלתי, היו בהגנה. ודווקא אחד האנשים שהייתי בגנה, וזה היה טיפוס מיוחד, והוא ידוע גם כן, יוכי ברנדס כתבה עליו בספרה, זה בחור בשם הויזמן, ממאה שערים, שבא עם פאות וכן הלאה, והתגייס לנו לגדנה, ונדמה לי שאמרתי לך עכשיו, המזל שלי היה שב-46-7, בעצם, כבר זה היה נדמה לי ראשית 47, הוציאו אותי מירושלים ושלחו אותי לחדרה. היה מחסור במורים בארץ, ואז מהגדנה אני עברתי אחר כך לכיש. אז רגע, תכף נספר את זה, כי זה... והוא היה איתי יחד, אני חושב שבגדנה וגם בכיש. היה עוד דמות שהיה איתי בהגנה, אני לא חושב שהוא היה כבר בכיש, לא בזה, דמות מאוד... וזה גורודיש, שהיה אחר כך המפורסם אלוף פיקוד הדרום. גם היה... התחיל מגבעת שאול. כן. ואני זכרתי אותו טוב, ויום אחד הרציתי בפני קורסים של מפקדי צה"ל, והיה שם איזה אלוף משנה, או תת אלוף, ששמו היה גם כן אח של גורודיש. הוא עד היום קיים, ואמרתי לו, תשאל את אחיך אם הוא זוכר אותי. והיינו אז חברים טובים, כי הוא בגילי בדיוק, אני חושב אפילו אותה שנה,
ואני זוכר אותו טוב, והוא שאל אותו, והוא אמר, הוא לא זוכר. ואני מאמין לו שהוא לא זכר, כי עברו על הבחור הזה אחר כך כל מיני דברים אחרים, אתה לא זוכר. אבל אני זכרתי אותו, וזכרתי את הבחור הזה, וזכרתי עוד כמה אנשים, שעד היום גם כן אני פוגש בירושלים, שהיו איתי אז בחיש ובגדנ"ע. אתה בחיש בירושלים, זה 1944-5? כן, אני חושב ככה, כן. עכשיו, מעניין אותי אנשים שחיו כאן, מתי אתה, זוכר, גם אם זה קרה אחרי, חושב שהבנת מה קרה לעם היהודי באירופה? אתה חי, נולדת בארץ, מתי הבנת את זה? מתי נגמרה המלחמה? ב-45. אני חושב שנגמרה המלחמה. ואז, זה לא, ואז התחילו לבוא הידיעות האלה על השואה, ובעיקר עניין של המעפילים. אבל לפני זה גם לא פגשת אף ניצול שואה? לא, לא יצא לי לפגש, אני לא חושב ש... אתה זוכר את המפגש הראשון? תראה, כן, אם אתה רוצה, ילדי טהרן זה תוך כדי המלחמה. כן, ילדי טהרן אני זוכר טוב. אגיד לך למה, כי מילדי טהרן הגיעו כמה בחורים אז יכול להיות שכבר גם אז היינו. ילדי טהרן אני זוכר היטב, אז היום אני זוכר בחור שבא מילדי טהרן, שמו היה אריה קרול, נדמה לי שהוא חי עד היום, אני לא יודע מה מצבו, והוא הגיע מילדי טהרן, והגיע מבני עקיבא, והוא היה בחור מאוד דינמי, ונסע שם פעיל, הוא אחר כך היה מייסדי קיבוץ סעד בנגב, היה הרבה שנים, הוא התחתן עם חברה מבני עקיבא, מאותו סניף בירושלים, אותה הכרתי גם כן טוב, הייתה ידידה, היא נפטרה כבר לפני שנים רבות, והוא ניסה פעם שנייה לאיזה אחד שהכרתי אותה. והוא עמד איתי בקשר, כי הוא אחר כך היה מאוד פעיל בעניין של יהודי רוסיה. זה ששרנסקי ואני יום אחד נסעתי, אני קופץ על קונגרס גיאוגרפי ברוסיה, ואז הפכו אותי לשליח שלהם. אז הוא התקשר אליי, ועוד אנשים התקשרו אליי, ולקחתי איתי איזה אחד בחור גיאולוג שהוא בעצם לא היה שייך לכנס, והוא היה שותף שלי, והלכנו יחד לשרנסקי, נתן שרנסקי לביתו, ועוד אנשים, אני כבר לא שוכר את השמות, והעברנו להם כל מיני מסרים, עד שיום אחד קיבלתי בקונגרס פתקת אזהרה, ואמרו לי לעזוב מיד את רוסיה, וכבר לא נשארתי לסיור האחרון. אז אני חוזר בזה לסיפור של אריה קרול ולעוד אנשים, הוא הגיע מילדי טהרן, ואז התוודענו מאוד לעניין של ילדי טהרן, והיו עוד אנשים, והם התחילו להסתובב. אז אם אתה אומר לי משואה, אני חושב שילדי טהרן, זה גם התאים, זה היה נוער, שהביאו אותם אלינו, ואמרו, אתם צריכים לחבר אליהם, לקלוט אותם, והיו עוד כמה מהם, אבל אותם אני לא זוכר, אותם אני זוכר באופן מיוחד. אוקיי. עכשיו לגבי חיש ירושלים, היה כבר אימונים בנשק? כן, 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 כן. לקחו אותנו אפילו למטווחים כאלה. בקושי ירנו כמה כדורים וכמה דומה, אבל אני לא זוכר שהיה מטווחים, נדמה לי שזה היה אפילו באוניברסיטה פעם היה איזה מטווח, או בכל מיני מקומות אחרים, סנהדריה שם, תל ארזה אני רוצה להגיד, עשו לנו, אבל התחילו עם הקפ"פים, אתה יודע, עם המקלות האלה שמכים אותם, וכל מיני תרגילים, ואקדח, פירוק אקדח, ואימונים של אקדח, וכל זה, כן, עשינו פרבלום, וכל זה עשינו, בוודאי. זה היה אפילו מה שנקרא בירושלים הגדנ"ע הדתי, ויצא ספר אחר כך על הגדנ"ע הדתי. אז האלה שכתבו את הספר אחר כך, אני לא הייתי בירושלים, אבל בחור שעד היום, אלי קורח, אני חושב, יהושע אריאלי, זיכרונו לברכה, שהיה פרופסור באוניברסיטה, ויש פה בחור בשם אלי זוהר, אני לא יודע, ליכטנשטיין היה שמו, שהוא היה גיאולוג, אני הכרתי, ידידים עד היום, יושב היום בדיור מוגן, הוא היה פעיל מאוד שם, והכרתי אותו מאותה תקופה. ניתק הקשר, אבל כשחזרתי אחר לירושלים, נפגשתי עם כל מיני אנשים, יש כאלה שחידשתי איתם את הקשר, יש כאלה שפחות חידשתי איתם את הקשר וכדומה. אז כשנגמרת המלחמה 45-46, אתה כבר בן 18, אתה מסיים את הסמינר? לא, אני עוזב את ירושלים עוד לפני שאני בן 18. כי אם אני עוזב ב-1917, 1927, 1947 אני עוזב את ירושלים. ב-47 אתה עוזב את ירושלים? כן, ב-47. ובמאי, ב-47 אני 18, אני חושב. כן. אז אני עוזב את זה בינואר. אז רגע, אז אם ככה, שנייה, אני טעיתי בזמן, אז אוקיי. כן.
או זה עוד רגע, 1945, אז ב-46 אני אתה בירושלים. בחיש, כן. טוב, פה שוב זה התבלבל לך אולי בתור היסטורי. לא, זה אני זוכר. מלחמה, באנגליה מתחלף השלטון, כן. יש ציפייה כן, ואז מתחיל המאבק של האצ"ל נגד הבריטים, ואת זה אני זוכר היטב. תנועת המרי. כן, תנועת המרי זה היה אחר כך, פיצוץ קינג דיוויד, לא הייתי בירושלים כבר. למה? זה יוני 46, למה לא היית? אז אולי כן הייתי, כן. לא, אתה לא זוכר. לא זוכר את האירוע הזה, זה פחות. אולי אני בעיתונים. אבל מה שאני זוכר, כן, זה אירוע אישי שאני אתן לך. אמרתי לך, בכיתה שלנו היה בחור אחד, שהוא בינתיים נפטר, שמו היה דוד בונאבנטורה. בונאבנטורה היה פרופסור לפסיכולוגיה. הוא החליף את שמו לאשרי. הוא היה אחר כך דיקן הפקולטה למדעי הרוח. הוא היה חבר הכיתה שלי, והוא כנראה היה באצ"ל, כי אנחנו כמובן לא ידענו, והייתה הפעולה הראשונה של האצ"ל בירושלים על פיצוץ בניין הבולשת, ה-CID, שם בכניסה למגרש הרוסים. יש שם עד היום שלט, ואז נהרג בחור בשם אשר בנזימן, אולי כתוב שם, השם שלו זה היה חלל האצ"ל הראשון. ולמחרת בבוקר, אנחנו לא ידענו שום דבר, פתאום ב-7-8 בבוקר, כשהיינו שם, הופיעה המשטרה, והתחילה לעשות חיפוש אצלנו בכיתה. ואני כבר הייתי אז בהגנה בחיש, רק תגיד, אז יכול להיות הזמן. והיה לי בבית כל מיני מפות וכל מיני תעודות וכל מיני מסמכים, והם אמרו שמישהו אמר שהם הולכים אחר כך לעשות חיפוש בבתים גם כן. אז אני איכשהו הצלחתי להתחמק, ואמרתי לאותו חבר, שמואל בזק, אני ארוץ הביתה ואני אזרוק לך מהחלון את מה שיש לי בבית. הצלחתי להגיע לחדר ולהוציא את כל היה לי שם רשימות של כל מי שהיה בזה וכן הלאה, וזרקתי לו את זה מהחלון, אני זוכר היום את התמונה ואת המקום, והוא חיכה שם, לקח וברח. איך שזרקתי, דפקו בדלת ונכנסו שני בלשים, ועשו אצלי חיפוש, ועשו חיפוש אצלי בבית, לקחו את המזרון, ובמזרון מצאו מתחת איזה חלק קשה. זה היה שם איזה חתיכת עץ, אני לא יודע מה שנדבקה על המזרון הזה. אז הם חתכו, ועץ וריח חיפוש, הם הלכו. ואחר כך סיפרו לנו שמחפשים את דוד בונאבנטורה. יום אחד, שכבר הייתי שם בחדרה, נסעתי אני חושב שזה כבר 48, ביום אחד עולה על אוטובוס, אני רואה אותו יושב בשורה האחרונה בסוף. הוא לא ראה אותי ואני לא ראיתי אותו, כי הוא עדיין היה כנראה, זה היה עוד בזמן הבריטי. אחר כך סיפרתי לו, הוא ניסה להכחיש את הדברים, אבל לא חשוב, זה 100% נכון. הוא היה באצ"ל, הוא נפטר בינתיים. חבר טוב שלי אחר כך, פרופסור להיסטוריה ולקלאסיקה בירושלים באוניברסיטה העברית. דוד אשרי. אז זה אני זוכר טוב מהאצ"ל. ואחר כך הכרתי עוד כל מיני אנשים פה בירושלים, סיפורים. איזה עוד, לפני העזיבה של ירושלים, עוד תמונות חרוטות לך מתקופת המנדט בירושלים? כי לימים אתה עוד תחקור את זה, אבל יש לך... אני כבר לא אספיק לחקור את זה, אולי מישהו אחר. לא, אז הייתי בחיש, אני זוכר כל מיני פעולות שלנו. אותו רויזמן שהזכרתי לך, נהרג אחר כך בהתקפה לקסטל, בירושלים. ואחר כך פגשתי בני משפחה שלו. נדמה לי שיוכי ברנדס, באחד ספריו, הוא היה דמות בולטת בירושלים. בין איזה בגלל דתי וכדומה. אבל הכרתי עוד... תראה, הייתי מסתובב בחוגים האלה, במאה שערים, שם בתי כנסת, אנשים, כל מיני דמויות, אבל אני לא חושב משהו מיוחד שחשוב וכדומה. זה עיקרון. לכותל ולהר הבית יצא לך עוד להגיע? כן, כילדים היינו הולכים לכותל מדי פעם. להר הבית לא נכנסנו. מה? יצא לך להיות גם ביום כיפור פעם בכותל? לא הלכתי לדברים האלה. כן, אני יודע. לא, שמעתי על זה, אבל לא הלכתי לזה. לטיולים יצאתם גם... יצאנו להמון טיולים, כן. זה היה אז במון... אהבת הארץ, דרך הרגליים? כן, המון ילדים. צדה? כן, אני זוכר אפילו, אם אתה מזכיר בצדה, אני יכול לספר דבר אחר, אני הייתי ביום העלייה להקמת עין צורים. היה כפר עציון, מסעות יצחק, עין צורים ורבדים. אני לא יודע אם זה מסעות יצחק או עין צורים, העירו את כולנו, ושנסענו, היו חומה ומגדל. כן. אז באחד היה, אני חושב שזה היה עין צורים, אני לא בטוח אם זה עין צורים, אולי אפילו מסעות יצחק, שכמה חודשים קודם,
גייסו את כולנו, בני עקיבא או אחיש, ויצאנו לדבר הזה. עכשיו אני גם זוכר טיולים למצדה, שיצאנו למצדה והיינו מעפילים למצדה, בכל הסיפורים על מצדה וטיולים למצדה, וים המלח וכל דברים האלה, שזה היה עוד לפני 48. בטיולים, הרבה, שם להר טוב, למערת התאומים, לכל הדברים האלה, היו הולכים לנחל סורק, הרבה טיולים, לוואדי קלט אני חושב טיולים, אבל אני כבר זוכר אותם, למרסבה נדמה לי שעשינו אפילו טיול, עוד באותה תקופה של הזה. אמרתי לך שהיה בראבר, א' י' בראבר, הידוע, היה... סליחה, אני זזה. בסדר, זאבי לוקח אותך. זאבי לוקח אותי, ואני אצלצל שאני אגמור. בסדר. מה המצב? בסדר. ואתה אומר שעצרו את כל הכיתה בטיול ברמאללה. כן. אז אנחנו, טיולים זה היה השיגעון של אותם הימים. איך ראית אז את האוכלוסייה הערבית? מה חשבת על התמונת מצב? אני אגיד לך שלא חשבנו הרבה אז על הדברים האלה. תראה, הרושם היה שלילי, כי... לא ידעתם איך תראה את מלחמת העצמאות, לא ידעתם מה יקרה. אף אחד לא חשב אז על גירוש או על... לא חשבנו שום. תראה, אני קצת הכרתי את הערבים בגלל העבודה של האבא שלי. אמרתי לך, האבא שלי עבד במשרד של פיליפ ג'וזף. פיליפ ג'וזף כנראה, בין העסקים שלו, עסק ברכישת קרקעות. כן. והיות ואבא, אולי בשביל זה לקח את אבא שלי אליו לעבודה. אבא שלי ידע ערבית, על בוריה. כי כנער, כנראה, אני לא יודע, בנערות, שם פג'ה, כל הערבים, היה לו כישרון כנראה לשפות, בניגוד לי, והוא ידע טוב ערבית. אז הוא היה מביא אפילו כל מיני ערבים אלינו הביתה ללון, לפעמים, שהם היו נתקעים בתל אביב, היה מאוחר לנסוע כנראה, לחזור לכפרים שלהם, והם היו מביאים לנו מתנות אבטיחים. אני זוכר עד היום, הבית היה מלא עם אבטיחים. אחד רשיד נדמה לי, וידענו. אני לא ידעתי ערבית, אבל הם היו נחמדים, הם ידעו כמה מילים ערבית. אז מצד אחד היה לי יחס חיובי לערבים, כאנשים, כבני אדם, ופגש בהם. אבל מצד שני, מאורעות 36-39, הרצח של יהודים, בכל מקום, הכרתי את רמת הכובש, והכרתי עוד מקום של יהודים, זה היה נורא. כל יום העיתונים נפתחו, זה נהרג וזה נהרג וזה נהרג. אז היה איזה יחס שזה, ומה שקרה אחר כך זה בעצם, זה אני אומר גם מבחינת מחקר, הערבים נעלמו מהתמונה. מ-39, מה אתה שואל, אחרי הספר הלבן, איפה הערבים? אין ערבים. ערבים היו התמונה חזק, מהמרד הערבים, מאורעות 36-39, עד ספר הלבן. בספר הלבן בעצם הם השיגו את כל מה שהם רוצים. עכשיו, חאג' אמין אל-חוסייני, המופתי, הלך להיטלר, לגרמנים. רשיד עלי אל-קילני בעיראק. דיברו, אני זוכר שדיברו על זה, שהגרמנים הורידו פה צנחנים ערבים. אחר כך היה סיפורים, אני גם היום לא יודע, חסן סלמה, שהיה אחד מפקדי הכנופיות, קאוג'י, שהיה עוד מפקד כנופיות גם במאורעות 36-39. אז כל הדימוי של הערבים היה קשור עכשיו עם הנאצים. עכשיו, פה נוצר מאבק, התגייסו לצבא הבריטי, התגייסו לבריגדה, היה ויכוח גדול אם להתגייס לצבא הבריטי, לא להתגייס לצבא הבריטי, זה לא רק בן גוריון אמר את זה, היה ויכוח גדול, והפלמ"ח או לא הפלמ"ח, והבריטים בעצם הקימו את הפלמ"ח בהתחלה. אז מה שכן נחרט חזק זה המאבק עם הבריטים. והבריטים הרי הבטיחו, אני זוכר את זה בשיחות בית, שהרברט מוריסון, שהיה אדם חשוב מאוד במפלגת הלייבור, הוא דיבר על טרנספר. כל הרעיון של להחליף אוכלוסייה לא בא מגנדי או מישראלים קיצוניים. הלייבור, מפלגת הלייבור, הגתה את הרעיון שאם תקום פעם פה מדינה, ייקחו את הערבים, יביאו אותם לעיראק, בעיראק יושבים הרבה מאוד יהודים, ויביאו את היהודים לישראל. זה רעיון, אפשר למצוא את זה במקורות, ואנשים מזכירים את זה היום. והלייבור היה פרו-ישראלית, הם הבטיחו דברים כאלה, וכולם קיוו שתיגבר המלחמה, ואפילו וצ'רצ'יל, מצד שני, תראה, הבליצקריג על אנגליה, את זה חיינו גם כן, את ההפצצות על אנגליה, יום יום, ואת היטלר ואת כל זה. לא ידענו את השואה, אבל היטלר
תורת הגזע שלו והאנטישמיות הייתה ידועה, זה כבר התחיל בעלייה הגרמנית של 33, 34, 35, 36, אלה היו דברים ידועים, מי זה היטלר. אז לא ידעו את ההיקף של תאי הגזים, אבל זה ידעו עם קרל חטרים. אז כל תשומת הלב הפכה להיות העניין של המאבק כנגד הבריטים. האם זה מוצדק רצח לורד מוין בזה? אף אחד לא ידע מה שלורד מוין או לא מצוין. האם זה מוצדק אחר כך לתלות סרג'נטים, דבר הרבה שיותר מאוחר? האם זה גרונר עולה לגרדום, צריך היה להודות או לא להודות, וכל ההופעה שלהם. עכשיו, אני הייתי מאוד קרוב לכך, כי היו עורכי דין שטיפלו והגנו על כל הנאשמים האלה, אפילו גם, והיות ואבא שלי היה קשור לעורכי דין, היה עדיין קשור, זה היה שלבים, בהתחלה הוא עבד יותר אצל פיליפ ג'וזף, אחר כך פחות עבד אצל פיליפ. כן, אז הוא הכיר את כל העורכי דין האלה, הוא היה גם אוהב לספר סיפורים, להראות כמה שהוא חשוב, אז הוא היה מספר כל מיני סיפורים על העורכי דין הזה, אני שכחתי, עורך דין אחד, זליגמן נדמה לי, הוא אמר שהוא מכיר אותו אישית, וטיבל כמה... אז כל המשפטים האלה, היה משפט של רייכלין וסירקין על הנשק, שהם שניים שתפסו אותם, נשק של ההגנה, משפט מאוד ידוע. אז כל המשפטים האלה וכל המאבק הזה, זה היה, חיינו על זה, גדלנו על זה, אני אומר, לא, העניין שהשואה לא. לכן, גם כשהייתי בא לשבת הביתה, אז על מה היו מדברים יום שישי בערב? על המשפטים שהיו, על הבריטים וכן הלאה, ואחר כך שבאכזבה, שהלייבור זה ובבין, נקה היהודים, הכיס שלהם חשוב, נקה בכיס. אז התחילו כל ההשמצות על הבריטים, ועל הבריטים ועל הבריטים. ושוב, אבא שלי ראה את עצמו כמומחה לבריטים, אז התחילו כל מיני הסברים וויכוחים, בבתים דתיים, אני לא יודע, אצלנו יום שישי בערב, זה היה יום שהגג היה מתפוצץ. והתחילו גם ויכוחים ההגנה, והאצ"ל ולח"י, ואנחנו היינו כבר יותר קרובים להגנה, ובבית נשבה גם רוח של בני משפחה שקשורים לאצ"ל. האצ"ל צודק, הגנה צודק, כן, לא, אז על זה חיינו, אבל לא יכול להגיד על השואה, ואחר כך באו האירועים האחרים. אבל איך הגענו לזה? הגענו לזה שגם בירושלים זה היה דבר חשוב, כן. מספיק עם התקופה הזו? כן, זה מאוד מעניין מה שאתה אומר, זה חשוב לי... כרקע. כרקע, כדי להבין את התקופה. כן. אז אתה עושה, אז תן לי רק שוב שלראות שאני לא הבנתי את הנסיבות. למה עכשיו אתה עוזב את ירושלים? ב-47? כי היה מחסור במורים בבתי הספר העממיים בארץ. אתה בן 19. אני פחות, אני בן 17 ורבע. 17 ורבע. כן, 17 וחצי נגיד. ואז מודיעים שכל אדם שהוא למד בסמינר בשנה החמישית, תעודת בגרות יש לך כבר. כן. אתה צריך רק לגמור את לימודי ההוראה, שזה היה בעיקר לימודים ניסיוניים, היית צריך ללכת לאיזה בית ספר וללמד וכדומה, ועוד דידקטיקה, אתה יכול להפסיק באמצע שעת הלימודים החמישית, ללכת לבית ספר ללמד ותקבל את תעודת ההוראה שלך. בגלל שאתה מחסור. ואז יום אחד באו אליי ואמרו, יש משרה בחדרה. המורה בהיריון, לא מוצאים ממלא מקום, אם אתה מוכן לבוא, זה אני אומר לך, זה כבר היה ינואר, משהו דומה לזה, אם אתה מוכן לבוא... ינואר 47 או 48. כן, סוף אולי, דצמבר 47. אז רגע, שנייה, סליחה ברשותך, לפני שנגיע ל-48, איפה היית בכ"ט בנובמבר? בירושלים. מה אתה זוכר? אני זוכר את ההפגנה, אני חושב, בסוכנות היהודית, שרצו כולם לראות את גולדה. שוב, אני לא זוכר אם זה לא מתערב לי בזה. אני חושב שכן, שרצתי לשם, הלכנו לרחובות, או שהלכנו לסניף בני עקיבא, ורקדנו כל הלילה. אני לא זוכר בדיוק, אבל הייתה שמחה גדולה, זה אני זוכר. והבנתם ואני חושב שאפילו שמעתי ברדיו את ה-yes ו-no ו-abstaining וכל הדברים האחרים. זה כן, זה הייתי פה. כן. אבל אז, לא, סליחה, מה אני טועה? כ"ט בנובמבר לא הייתי. כ"ט בנובמבר זה 47, זה סוף 47, לא. אז לא, אני טעיתי, אז זה בסדר. אני בכ"ט בנובמבר כבר לא הייתי בירושלים. הייתי בחדרה, אני חושב. זהו, אז זה ינואר, אז יכול להיות שהגעת
ללמד בינואר 47? כן. זאת אומרת, כמה זמן נותן ללמד עד מלחמת העצמאות? איזה שנה וחצי עד מלחמת העצמאות? לא. בוא נגדיר את זה מלחמת העצמאות, שלב ראשון אחרי כ"ט בנובמבר, ושלב לא, שני... כבר ב-47 הגעתי כבר כן. היית בחדרה. אפילו בסוף 46 יכול להיות, כן. זהו, אוקיי. אם זה כן. 17 וחצי, אז כן. 47. 47 אולי אפילו בסוף 46. הנושא הזה של תנועה, אז זהו, עד אז עוד אין בעיה בתנועה, אבל המרחקים להגיע לחדרה זה... לא, אני זוכר, דווקא את חדרה אני זוכר עד היום. חי מאוד לעניין הזה. כי זה היה שנה. ואז אני הסכמתי לצאת, ויצאתי, והגעתי לבית ספר תחכמוני בחדרה, שהיה בית ספר דתי, והיה שם כמה מורות מאוד נחמדות, שאחת מהן באמת לא הייתה בהיריון והפסיקה לעבוד על מישהו. הם קיבלו אותי מאוד יפה, יש שם גם 2 מורים, והיה מנהל שאני זוכר אותו על השם משפחה, ברוכי, ואני הייתי ילד, הייתי בן 17 ורבע וחצי, הם קיבלו אותי, אבל היה לי קשה מאוד, כי אני באתי לכיתה, ג' ד', ומה אני יודע, והילדים בינינו שיגעו אותי. עכשיו, זה ילדים בני חדרה, זה לא אלישיב. לא, זה הסלטן ושמנה של האוכלוסייה, של הדתיים בחדרה. זה היה בית ספר דתי, תחכמוני. אבל כמו פה, מזרחי, פועל מזרחי כאלה, היה אחד מורה בשם נויהאוס, אני זוכר את השמות שלהם עד היום. המורה הייתה טובה אחת. והם באמת היו נחמדות, אני זוכר באחת הפגישות השונות שסרטטו, יש לי פרופיל מאוד, עם אף מאוד, ציור של פרופיל, נתנו לי מתנה, אבל אני מוכרח להגיד שלא הצלחתי בהוראה, כי לא היה לי את הניסיון, והילדים, אתה יודע, שיגעו אותי, וסך הכל התבשרתי להם, הייתה חצי שנה די טובה, ואחר כך המורה חזרה, ואז באו ואמרו לי, אתה יכול לקבל משרה מלאה באלישיב, שמושב תימנים, והכרתי כבר את הסביבה, כי אחד האנשים, ידעתי איתי בחדרה עם כמה בחורים. אחד היה שמו פייקה, שהיה להם משפחה, והוא היה להם מאפייה, והיו סוסים, יום אחד הוא אמר, בוא ניקח 2 סוסים ונרכב לכפר הרועה. ואני זוכר עד היום, אתה מחפש, שאני רוכב על סוסה, לא ידעתי כמעט לרכב, בלי עוקף, בלי כלום, ואחר כך כאב לי פה, השתגעתי. והגענו לכפר הרועה, ואחר כך בקושי חזרתי, והיה עוד אחד שאחר כך פגשתי אותו פה בירושלים, היה הרבה זמן שנים ידיד שלי, יהושע, שכחתי כבר שם המשפחה שלו, לא שמע טוב. והכרתי שם גם תלמידות שהיו בכיתה ז'-ח', שאפילו אחת מהן הייתה כאילו חברה שלי אחרי כמה זמן, וכדומה. והיה לי יחסים מאוד מצוינים שם, אבל... זה באלישיב. לא, זה היה בחדרה. בתחכמוני. לא פנו אליך גם בהגנה בחדרה? לא, אני חושב שלא. לא רצו שתהיה... לא, זה עוד לא היה. הכ"ט בנובמבר תופס אותי כבר באלישיב, אני חושב. אז כן? כן. כי אוקטובר, אני מתחיל כבר באלישיב. אז אתה זוכר אבל את הלילה הזה? אז אני עכשיו זוכר שזה היה כנראה, אני אגיד לך מה שקרה, אז אני יצאתי לחופש לחודשיים, זה עוד היה 47, עוד לא היה שום דבר. נדמה לי שהיה הפעולה הזו של הפרדסים, אם אתה יודע שם, איזה בית קפה שהרגו. ובספטמבר, הציעו לי להתחיל, ב1 לספטמבר התחלתי לעבוד באלישיב. שנת הלימודים של 1940, ספטמבר 47, כן. אבל, והיינו אז, בעצם התחלנו 3 מורים, והייתה איזה מורה. איזה כיתה אתה מלמד או שכללי? אני מתחיל, אני חושב, דווקא שוב בג' ד' או משהו דומה לזה. ואת זה אני זוכר טוב מאוד. המורה דווקא הייתה גם כן בת פתח תקווה. עד היום היא בעלה אחר כך פרופסור ליבר, היינו ידידים אישיים, אפילו חברים מנוער, כי היא גרה בשכנות בפתח תקווה, שמה היה פרידה כהן, אחר כך חדווה ליבר, בעלה כבר נפטר מזמן, והיינו בידידות עם שניהם הרבה שנים, ועוד היו שם, ושני המורים היו אחד מזרחי, יעקב מזרחי מזיכרון יעקב, ושני יהודה אוקון, עד היום אורון, אני חושב שמו חי באיזה מקום, אין לנו קשר, אבל אנחנו החלטנו שאנחנו נגור בכפר הרועה, כי באלישיב לא הייתה חברה בערב,
וזה, הם התחילו עוד קודם, מזרח התחילו עוד לפניי שנה-שנתיים, נדמה לי גם יהודה. ואני באתי, ואז שכרתי חדר בבית בכפר הרועה. והיינו הולכים כל בוקר יחד לבית הספר, וחוזרים אחרי השיעורים יחד ברגל. זה הליכה ברגל 20 דקות. בערך ככה. ולכן, כ"ד בנובמבר תופס אותי בכפר הרועה. ואני יושב שם, שמעת לך, הריקודים והשמחה וכל זה. זה היה מוצאי שבת. היה מוצאי שבת, זה היה בבית הכנסת, היה חברה שבכפר. ובכפר הרועה כבר גייסו אותי מחדש שם לחיש, או זה לא היה חיש, השמירה ליישוב, היו יוצאים בלילה, לשמור וכן הלאה, ודי מיד, אחרי ספטמבר, זה היה ספטמבר 1947, אז כ"ט בנובמבר תופס אותנו שמה, ואז זה השנה הראשונה של הלימודים, ואני ממשיך שמה. שנה הזו של המלחמה אחר כך, אני מחלק את הזמן, ואחר כך אני ממשיך שמה עוד שנה, חוזר ועוד שנה, ואחר כך אני בא לירושלים. אולי אני אפילו מבלבל, אולי... כן, אבל רגע, לא, אני רוצה לשמוע את ה... אולי אפילו הכל קדם בשנה, אולי אפילו ב-45-6 יצאתי כבר אליהם. לא משנה, למה לא משנה? חצי ללמד, אז זה בסדר. בסדר, כן. זה... אז זה 17 וחצי, כן. עכשיו, אחרי הכ"ט בנובמבר בעצם מתחיל, התנועה בכבישים כבר בעייתית. זה לא כל כך פשוט. אתה זוכר את המתח הזה של להיפגע, לנסוע באוטובוס? לא, אני לא זוכר את זה. אמרת, את המאורע הראשון שאני זוכר, זה היה 14 במאי, שאנחנו עומדים בצומת, יש עד היום כביש שנכנס לכפר הרועה, אם אתה יודע מהכביש הזה, שם בצומת אנחנו עומדים ובודקים מי נכנס לכל האזור הזה של גבעת חיים, בכביש הזה שעושים ביקורת, ואז זה... אני רוצה רגע לשאול אותך שאלה, באמת עכשיו, כן. בגלל הזמן שאנחנו מדברים, אנחנו מדברים על אחרי כ"ט בנובמבר, אני שואל כדי לנסות להבין את התקופה, מתי בעצם, שאתה מסתכל על מלחמת העצמאות, מתי מתחילה מלחמת העצמאות? יום אחרי כ"ט בנובמבר או ב-15 למאי? איפה ההגדרה הזאת נופלת? א', אגיד לך, אני לא כל כך מייצג, כי תבין שכ"ט בנובמבר תפס אותי באיזה כפר, באיזה מקום. כחוקר, דווקא כחוקר. כחוקר, אין ספק שכ"ט בנובמבר ולא 15 במאי. אני לא מקבל את זה, כמו שהיום כמה חוקרים צעירים, אני גם כתבתי על זה, שמנסים לחלק את מלחמת השחרור לשני חלקים. כן. החלק שהיה עד הקמת המדינה, 15 במאי, והחלק אחרי הקמת המדינה. אני חושב שיש פה שגיאה היסטורית גם כן. למה אני לא מקבל את זה? כי על מה המלחמה נסבה? המלחמה נסבה, האם תקום מדינה יהודית או לא תקום מדינה יהודית. כן. זה כל הסיפור היה. הערבים, ואם נכנס להרצאה היסטורית, אני אכנס לתקופת המנדט, ואני אצטרך לעניין של ועדת החלוקה. כל הסיפור מתחיל עם ועדת פיל, כל הסיפור, אם אתה רוצה, מתחיל מהצהרת בלפור, שמה שהתחלתי לתת שם בהרצאה, אני מציע שנניח את זה, ואז אני אתן לך פעם הרצאה. זאת אומרת, כל הסיפור של המלחמה היה, האם תקום מדינה יהודית או לא תקום מדינה יהודית. עכשיו, אולי מבחינה ערבית אפשר קצת לבוא ולהפריד ולהגיד שבהתחלה לחמו ערבים הפלסטינאים ואחר כך התחילו מדינות ערב. זה גם לא מדויק. כאוג'י, שזה היה ערבים בחוץ שבאו מתנדבים. דרוזים שבאו בקרבות רמת יוחנן, באו ולחמו כאן. זאת אומרת, מדינות ערב סייעו לערבים המקוריים. עבד אל-קאדר אל-חוסייני שהרג בקסטל, הוא בא מביירות והוא נשלח מביירות וכן הלאה. לולא תמיכה של מדינות ערב הם לא היו נכנסים, אבל מילא עוד במדינות ערב אפשר לבוא להפחיד, אבל מבחינת היישוב היהודי, 14-15 במאי, הקמת המדינה, הוא לא שום דבר, זה אמצע המלחמה. הבחורים שנפלו בקסטל או במבצע נחשון, הם אותם הבחורים שנפלו בדגניה ואחר כך במשמר הירדן. פה לא נוצר שום דבר. זה שבתל אביב קמו והכריזו, בעצם הרי מדינת ישראל לא הייתה צריכה לקום בכלל ב-15 במאי. לפי תוכנית של האו"ם, מדינת ישראל הייתה צריכה לקום רק ב1 ליולי. וב-15 למאי היה צריך להיגמר המנדט הבריטי, והיה צריך לבוא הנה ועדת ביצוע, והאו"ם היה צריך לקבל את השליטה. תפסיק את זה רגע. התחלתי שם להרצות עליה ולא גמרתי, ואני מרצה על זה עכשיו די הרבה, מפני שלדעתי אפשר להבין את הכל.
וזה מתחיל לדעתי במידה רבה בהצהרת בלפור ולא בתקופה העות'מאנית, ועכשיו יש לנו איזה קבוצת חוקרים ביד בן צבי שהקמתי נקרא חוקרי ירושלים, ורק בשבוע שעבר ביום ראשון, אותה אביבה חלמי שישבה, היא הביאה את המסמכים, יש אגב את כל המסמכים, את הצהרת בלפור, את המסמכי ורלומים, וניתחנו את הדבר הזה. משם זה מתחיל הסיפור, וצריך להבין גם את הערבים. כן. הערבים ראו בהצהרת בלפור שהנה הולכת לקום מדינה יהודית, והם לא יהיו רוב, וזה משחק וכדומה. לכן כבר במאורעות תרפ"ט, או יותר נכון ב-30, כשג'ון צ'נסלור, הוא כבר רצה לעשות ספר לבן ולתת להם עצמאות. והם פחדו מהעלייה היהודית, ולכן אפשר להבין אותם. עכשיו, מה כ"ט בנובמבר? כ"ט בנובמבר זה השיא של זה, ואז מתחילה המלחמה, והם אומרים לא, וכשהם רואים שהם לא מצליחים עם התושבים המקומיים, כל מדינות ערב אומרות שלא צריך להקים את מדינת ישראל ב-15 במאי, זה לא החלטת האו"ם. תבין את הטענה שלהם, הם אומרים, המדינה צריכה לקום ב-1 ביולי. אתם מפרים את החלטת האו"ם, ואתם מקימים את המדינה ב-14 במאי. אם תקימו את המדינה ב-15-14 במאי, אז אנחנו נפלוש ונשמיד את המדינה הזאת. אתה אומר שהפלישה היא בגלל זה שלא עמדנו בתאריך? ככה הם טוענים. אבו מאזן אומר עד היום, לא אנחנו הפרנו את החלטת החלוקה של האו"ם. אני לא תומך בהם, ואני מאוד בדעה שהם לא... אבל תבין מה הטענות שלהם. הם טוענים ואומרים, א', הם אומרים, בוא נחזור עכשיו, הם היום כבר ויתרו, פעם בוא נחזור לגבולות 48, הם אומרים לחזור לגבולות 67. מה הם עשו עכשיו בכ"ט בנובמבר? למה בחרו את הכ"ט בנובמבר? אז הם אומרים, לפי החלטת האו"ם צריכים לקום מדינה יהודית ומדינה פלסטינאית, אנחנו מקימים מדינה פלסטינאית. עכשיו, אז הם טענו, לא הערבים הפלסטינאים, אלא מצרים וירדן ועיראק וסוריה וערב הסעודית, כל 5 מדינות ערב שהיו, אמרו, הבריטים צריכים להיגמר, האו"ם צריך לקבל פה את השלטון, הוא צריך להעביר את זה לשני האויבים. האו"ם לא היה, האמריקאים נסוגו מתוכנית החלוקה. אוסטין, הנציג שלהם, כאן אמר, תוכנית החלוקה לא ברת ביצוע, אי אפשר להגשים. אנגליה לא הצביעה בעד הקמת מדינת ישראל, וכדומה, היא נמנעה. ופה זכותה הגדולה של בן גוריון, שבן גוריון אמר, אין ברירה, האנגלים עוזבים, אנחנו צריכים להקדים ולהכריז על הקמת המדינה. והיו 10 אנשים במנהלת העם, והיה ויכוח, והיו 4 אנשים מהחשובים, שפירא, ראש המפד"ל של היום, מלי רמז, שפרינצק, אני כבר לא בטוח בשמות, שאמרו לא להכריז את המדינה, זה מסוכן, אנחנו לא נעמוד נגד 5 מדינות ערב. ואז הסיפור היה שבן גוריון דפק על השולחן, ולוי אשכול, שהיסס, התמך בו, והוא קיבל 6-4. זה לא יופיע בספר, כי לא ירשו לפרסם את זה. ואז אמרו, נעשה הצבעה שנייה, ופה אחד החליטו על דבר הזה. בכל הספרים כתוב שהם פה החליטו, אבל היה ויכוח גדול, והם פחדו, ושאלו את ידין, מה אתה אומר, מה הסיכויים של המדינה? אז הוא אמר 50-50. אלה כבר דברים ידועים. זאת אומרת, אתה לא יכול לבוא היום ולהגיד, שזה הרגע, זה המרכז של כל המלחמה, ולהגיד, קודם זה מלחמה קהילתית, ואחר כך זה מלחמה מדינתית. זה אבסורד מבחינה היסטורית, אקדמית, מדעית, זה מה שאני אומר. לכן אני אומר, המלחמה היא אחת, המלחמה אם תקום או לא תקום. אז היא מתחילה בכ"ט בנובמבר, והיא נגמרת בהסכמי שביתת הנשק, שזה לא שלום, אבל הייתה הפסקה של העניין הזה, והיו 4 הסכמים שנחתמו. באמצע, אני מסכים, יש 2 תקופות. תקופה ראשונה שהמלחמה הייתה בעיקר בין האוכלוסייה היהודית הישראלית שהייתה בארץ, גם עם מתנדבים, גם כבר הגיע גחל ומחל, כבר הגיע אז, אז אתה לא יכול לנתק, עם הערבים המקומיים, שזה העיקר, עם עזרה של מתנדבים מחוץ לארץ, לבין התקופה השנייה שבה התחילה מלחמה בין ישראל ובין מדינות ערב. אבל מבחינת המהות שלה היא מלחמה אחת, ורק כאשר נכתבו הסכמי שביתת הנשק, גם הערבים המקומיים קיבלו את זה באופן מיוחד. אם הם לא קיבלו את זה, אז גם היום הם מקבלים את זה, כי הם מקבלים היום את הסכמי שביתת הנשק של הסוף. זאת אומרת, הם מקבלים את מה שמדינות ערב, הם לא חתמו על שום הסכם. אז מה זה קווי 67 היום? זאת אומרת, לדעתי, זה שגיאה אקדמית, היסטורית, לנתק את המלחמה בין שניים. אז בתחילה הם קראו לזה המלחמה, ככה ההיסטוריונים החדש, כמה מהחבר'ה הצעירים, אתה יודע, אצל החבר'ה הצעירים תמיד הם רוצים להמציא דברים חדשים, הם מגלים את הגלגל מחדש. זה לא נכון, אבל זה ויכוח היסטורי.
עכשיו, כשאתה חי בדברים, זה דבר אחר. תלוי איפה אתה חי ומה אתה חי. אז אני הייתי בכ"ט בנובמבר שם, אז חייתי, ולא ידעתי עדיין את המשמעות, אבל אני חושב ששמעתי את ההצהרה של המדינה, yes, yes, no, no, אני זוכר עדיין, נדמה לי את הקול של הרדיו, אז זה לא היה בירושלים, אז כנראה היה באותו בית שגרתי שם בזה, ויצאנו לבית הכנסת, אני לא זוכר, לרחובות, ורקדו שם, ולמחרת הלכנו ללמד כרגיל. ואז גייסו אותנו, והיינו כמה זמן, וחזרנו. אז נעשה רק עוד פרק קצר היום על החיים האישיים, ואחר כך כן, נעשה... כן. זה מאוד מעניין, רק לחזק לך משהו על זה. אני הייתי בהרבה מאוד רעיונות בתולדות ישראל, הרבה פלמחניקים ואנשי הגנה, אצל היו ב-47 במקום אחר, שואלים אותם, איפה הייתם באי באייר, או מה קרה, אומרים, על הכרזת המדינה, אומרים, אנחנו היינו בעמדה, היינו בקרב, בתל אביב הכריזו על המדינה. מבחינתם זה כאילו, כמו שאתה אומר, נכון. מלחמה כבר מזמן הייתה חלק מהעניין, שם בתל אביב הכריזו על המדינה. אני אומר לך, אני שמעתי בצומת הכניסה לכביש, שמעתי, לא עשיתי שום פעולה. ואחר כך אמרו לי שבאותו זמן, כמה ימים, היה אלטלנה. אלטלנה ירד בכפר ויטקין, ואני לא יודע, אחרי שאמרו לי, אמרתי, אולי אני שמעתי איזה יריות שם או משהו, לא שמעתי. זה די קרוב, זה משם לכפר ויטקין, זה כמה קילומטרים בודדים. אז אני הייתי שם, ואז סיפרו לי, ואז אני לא יודע, נדמה לי שאחר כך סיפרו לי, מי אני ידעתי על אלטלנה, לא ידעתי, אמרו לי, תעצור כל אוטובוס שנכנס פה, וכל אוטובוס שנכנס לכביש הזה הפנימי של גבעת חיים וכפר, היינו 2 אנשים או 3 אנשים, עלינו ובדקנו אותו. יכול שאפילו שאמרו לעצור את כל האוטובוסים שעוברים על הכביש, היה שם מחסור, ועמדתי כמו שעומדים היום שומרים במחסום, עולים וכדומה. ונדמה לי שעשיתי את זה בערב או אחרי הצהריים וכדומה, ולמחרת הבוקר אמרו, סוגרים לבתי הספר, תלך תישן שם בגבעת חיים, וישנו שם, ושמרנו שוב בכל משמרות כאלה, ואז יום אחד אמרו לנו שאיזו יחידה של אקסונית כבשה את קקון, שנלך לשמור בקקון, אנחנו אפילו לא יצאתי בכפר להסתובב, כי הם הזהירו אותנו מוקשים וכל מיני דברים כאלה. אבל לא הייתי בקרב ממש, כך שאני לא יכול להגיד שכמו גיסי או כמו הבן דוד שלי, אשתי, שהיו לוחמים גדולים. לא יצא לי, הייתי שם במקום הזה, ובספטמבר כבר אמרו לי, מספיק, תחזור, כי המלחמה נגמרה אחרי הפוגה שנייה, אז היה במבצע יואב, היה מבצע נגב, אבל לא היה, תחזור לבית ספר, ואני חזרתי לבית ספר, והייתי שם עוד שנה שלמה, ואפילו יותר, אפילו עוד 2 ואחר כך רק בשנה, ובאתי לאוניברסיטה אחר כך. אז רגע, לגבי בית הספר, אני רוצה שאלה מכיוון אחר. אתה יליד הארץ, שוב, פתח תקווה, ואתה פוגש, במושב אלישיב, אתה פוגש אוכלוסייה אחרת. כן. איך היה המפגש? מה תמונת חיים? אני עם התימנים היו החברים הכי טובים שלי. תראה, זה היו תימנים, אני הכרתי הרבה תימנים. אבל באלישיב ב-48, איזה תימנים יש שם? תימנים אורגינליים, מקוריים, כמו מההתיישבויות התימניות, כמו מחנה יהודה בפתח תקווה, כמו... אז שהם ותיקים, לא. אליכין זה החדשים. יש על יד כפר רואה אחד אליכין, שלא היה קיים בכלל. אלישיב זה תימנים ותיקים, ממשפחות ותיקות מאוד בזה, כמו תימנים בתל אביב, כמו תימנים בפתח תקווה, כמו תימנים ברחובות, תימנים מאוד נחמדים, היו גם בנים גדולים כבר, הסבים שהיו מהמייסדים, היו לפעמים גם אנשים שלא ידעו אולי קרוא וכתוב וכדומה, אבל הבנים היו אנשים שהיו פעילים בתנועת עבודה, גם אצ"ל ולח"י, אבל לא כל כך הרבה, רובם היו דווקא תנועת העבודה, כי הם היו חקלאים, אז הם היו קשורים, והיה להם משק חלב, והיה להם כל מיני דברים, והם היו אנשים שרצו שהילדים שלהם יהיו מאוד משכילים, היה רדאי, זוכר עד היום בחור בשם אורי רדאי, ילד חמד, ואני הייתי מאוד קשור, והתמסרתי להם הרבה מאוד, ועבדתי איתם הרבה. אני זוכר שכשעזבתי אפילו, נתת להם מתנות אישיות, איזה כל מיני טבעות כאלה שמצאתי, ואחדים שמרו איתי קשר מכתבים אחר כך, ואחר כך עבד הקשר. אבל 3 שנים עבדתי שם, אני חושב. 3 שנים, אז זה השנים האלה שבעצם 47, 8 ו-9. כן. הגעתי לירושלים ב-49-50, בסוף 49. אוקיי. כן. ואז עזבתי אותם אחרי 3 שנים, ובאתי ללמוד באוניברסיטה העברית. כן. אז בסדר, אז אנחנו נעשה פרק ספציפי שמתחיל מהעניין הזה של חקר המלחמה. כן. ושבדיוק זה מצטדר בזמן, גם בכרונולוגיה, שאתה
בסדר, כן, בסדר. אז זה מבחינת המלחמה. עכשיו, רק להתחיל לחכות את ההתחלה, אני הגעתי לירושלים, ואז למדתי לתואר ראשון, ועדיין הייתי דתי, בעצם, אני כבר בהשקפה לא הייתי דתי, אבל כל זמן שהייתי מורה בבית הספר, שם המשכתי ללכת עם הברט שלי. ואז כשאני בא לירושלים, ממה אני אחיה בירושלים? אז הציעו לי משרה באותו בית ספר, באותו סמינר מזרחי, היה בית ספר לדוגמה. והייתי שר משרד, הייתי מורה 3 שנים בבית ספר לדוגמה בירושלים, ויש לי תלמידים וחברים, ודתי. אבל מתי מתחיל המחקר של מלחמת העצמאות? רק אחרי שאני גומר את ה-BA, ב-53, 54. ב-9, 50, 51, 52, 3, אני גומר. ואז שאני גומר את ה-BA, נתנאל אורך, גם הוא מתחיל את כל ענף היסטוריה אחרי שידין גומר. אחרי שידין גומר את כל הקדנציה שלו כרמטכ"ל. יש דורי, ידין הוא ראש אגף המבצעים שלו, כשדורי חולה אחרי המלחמה, בזמן המלחמה דורי כביכול הוא הרמטכ"ל וידין הוא קצין מבצעים, ידין מתחיל להיות רמטכ"ל, נדמה שהוא רמטכ"ל 3 שנים או 2-3 שנים. ואז, בזמן שהוא רמטכ"ל, נתנאל אורך, אני לא יודע, כל הזמן הופך להיות ראש הלשכה שלו. כשידין עוזב את התפקיד שלו ב-53, נדמה לי 4, משהו דומה לזה, אני לא זוכר בדיוק, אפשר למצוא את זה בספרים, אבל זה לא חשוב, הוא אומר לנתנאל, נותן לו ג'וב, קר ותכתוב את ההיסטוריה של מלחמת העצמאות, תקים את ענף היסטוריה. בשביל זה דורי כועס אחר כך על זה. מה פתאום ידין ממנה את האיש שלו? אני הייתי הרמטכ"ל. והוא בעצם יוצא נגד נתנאל אורך, זה אספר לך אולי בכתיבת ההיסטוריה של מלחמת העצמאות. ואז נתנאל מכיר אותי ויודע הוא שומע, הוא הולך כנראה ושואל, מי מהעתודה האקדמית? אנחנו היינו 3 שנים בעתודה האקדמית פה בירושלים, היינו בקיץ עוברים קורסים, ואחר כך עברנו גם קורס קצינים ב2 קיצים, וכשאני גומר, אז אני כבר סגל משנה. ואז אני צריך ללכת לשירות בצה"ל, לגמור את אותה שנה שלא הייתי בה. כי הייתי פחות משנה בשנת שירות בצה"ל. והוא הלך כנראה וחיפש מי הוא יכול לגייס, פתאום רואה את שמי, אז הוא בא אליי ואומר, אתה צריך ללכת לצה"ל. אני אומר לו, כן, אני צריך ללכת, אני אגמור את ה-BA בסוף הקיץ, אני אלך לצה"ל. הוא אומר, אתה מוכן לבוא לענף היסטוריה? אני לא יודע אם יסדרו את ענף היסטוריה, זה ג'וב, זה לא, אבל זה כבר לא היה מלחמה. ואז הוא לקח אותי, הוא סידר את כל הניירות, הייתה לו השפעה, בכל אופן היה ראש לשכה, סידר את כל הניירות, ובאתי והתחלתי לעבוד איתו בענף היסטוריה של צה"ל, והוא התחיל לכתוב, ואז יצא הספר, רק תולדות מלחמת העצמאות, עבדנו 2-3 יחד, או שנה, שנתיים. הספר יצא אחרי 2-3 מאז שהתחלתי, זה הספר הראשון? כן, לא, זה סיפור, זה פעם שעברה. הוא יום אחד קיבל הודעה מבן גוריון, שהוא רוצה, לקראת 5 שנים למדינת ישראל, תעשה את החשבון, הוא רוצה להוציא ספר המדינה. ובספר הוא רוצה שיהיה ספר על מלחמת העצמאות. זה ב-1953. כן. ואחר כך דחו את זה כבר, אמרו, 10 שנים, אני יודע, בסוף זה לא היה. נתנאל כתב את הספר, והוא כתב את זה על סטנסילים, והחליט להפיץ את זה בין כל המפקדים של צה"ל שהעירו להם הערות, כל האלופים וכל מפקדי חטיבות וכדומה. יש לי עד היום את הסטנסיל הזה, אני יכול להראות לך אותו, אני חושב, והוא הפיץ את זה, ב-500 עותקים, אני לא יודע כמה. ודורי קיבל את העותק הזה. ואז בא דורי ועשה סקנדל לבן גוריון. מי זה אורך? מי מינה אותו? מה פתאום הוא כותב את ההיסטוריה של מלחמת העצמאות? זה לא נכון הכל. זה על בסיס מפלגתי החילוקי לא, בסיס אישי. אישי? כי דורי בינתיים עברי, וראה שהוא היה מפקד צה"ל בזמן מלחמת העצמאות, ולא ידין, והוא טען שהוא מאדיר את ידין וגורע בחלקו, ובכלל מצא כל מיני טעויות וכל מיני דברים וכן הלאה. והשפיע על בן גוריון, ואני זוכר שבן גוריון אמר לי, נתנאל אורך, תיסע אל אל דורי ותדבר איתו, והוא היה נוסע, זה כמו שהלך לקנוסה. כל יום פעם שהוא היה צריך לנסוע משם, הוא היה הולך שפוף, הוא היה חוזר לגמרי ממוטט ממנו, הוא כנראה עלה עליו לגמרי. ואז דורי אמר, אני לא מסכים שהוא יהיה, והוא אמר, תקימו ועדה שתבדוק את הספר הזה. הכניסו את ישראל בר
המפורסם. זה סיפור שהיה אחר כך המרגל, שמעת עליו. כן, בוודאי. והוא היה... מדהים שזהו הדמות שנכנסה לתמונה. כן, הוא היה סגן אלוף בצה"ל, הוא היה הולך בתלבושת של סגן אלוף, שהיית אומר לו, מה זה? אז הוא אומר, זה בזמן שסגן אלוף, כשלירה הייתה לירה, וסגן אלוף היה סגן אלוף. זה היה מתחת לאלוף. כן, לא היה אלוף מי שאז מדי, וגם לא היה תת-אלוף, לא היה תת-אלוף, כן, כן. בקיצור, הקימו ועדה, ניתן לי להתרגז נורא, ואמר, אני מתפטר, קחו ותעשו עם זה מה שאתם רוצים. והוא עזב והלך למשרד החוץ. ואז הטילו על ישראל בר לכתוב את ההיסטוריה של מלחמת העצמאות. וגם הייתה לו נגישות לכל המסמכים. בטח, מה זה, הוא היה בן בית, היה חבר של בן גוריון וכדומה. הוא אגב כתב מאמר מאוד צבאי, היה איש מוכשר על שלבי מלחמת העצמאות, שזה הפך להיות אחר כך הספר, מאמר המרכזי, שמערכות פרסם וכדומה. והוא, אבל היה עצלן גדול מאוד. אני עד היום לא בטוח אם מה שעשו ממנו אחר כך כמרגל זה נכון ומוצדק, המשפט. אני חושב שהוא היה שוויצר גדול, והוא היה בלופר גדול, והוא הלך והתהדר בדברים האלה, ונכון שהוא נפגש אחר כך עם הרוסים וכדומה, אבל אני לא, היה כבר בעיתונות, ואני לא יודע, שהוא כאילו שלחו אותו עוד במרד הספרדים, והוא נטעו אותו הרוסים מראש. אני חושב שזה מוגזם. ואז זה עלה לו לראש, הוא כתב מאמר גדול על לטרון, שאחר כך אניטה שפירא בספר שלה השתמשה בזה ועוד, והוא טען שמשבח את בן גוריון עד השמיים. שבן גוריון הציל, נתן קרדיט יותר לידין על כל קרב לטרון, זה מצא חן בעיני בן גוריון, שרק להגיד שזה היה כבר קודם, אז הוא אמר לו תכתוב את כל ההיסטוריה של מלחמת העצמאות, אבל הוא לא עשה כלום, הוא רק היה מסתובב במטכ"ל והתחיל להתחבר עם כל מיני אנשים, וכנראה נסע לגרמניה, ושם נפגש עם בני רוסים, ויש הסיפור של אהרון כהן, אם אתה יודע, זה משאר המעקים, לא, היה ערביסט ידוע, איש שומר הצעיר, שהיה קשור, והוא נפגש איתו בקיבוץ שער העמקים, ועשה לו מפגש עם איזה סוכן רוסי, ומזה התחילו כל העניינים הריגול, וכנראה שהוא העביר כבר, הרוסים ידעו איך לשחות ממנו. אני לא בא להצדיק אותו וכדומה, אבל אני חושב שזה לא היה דבר נטוע מראש, מ-36, 38, מזמן מהמרד. אני חושב שזה התפתח אצלו ברגע שהראש עלה לו לזה, ואולי הוא חשב שהוא, בכלל הרוסים היו חברים שלנו, הם שלחו את הנשק הצ'כי וכדומה, והוא הסתבך, כמו שבלי שהוא הרגיש, הוא הסתבך. אבל אז יצא שגם לא יצא שום דבר ממלחמת העצמאות, נשאר הסטנסל הזה, ואז בא אליי בחור בשם גד מזור, עכשיו קראתי בעיתון לפני איזה חודש שהוא נפטר, הוא היה שם בתפקיד חשוב בקצין חינוך ראשי, אצל זאב, היה אלוף זאב, בשורר זאב, ואמר לי, תראה, אני רוצה שבצה"ל, קציני מ"כים ומ"מים, ידעו קצת על מלחמת העצמאות. האם אתה יכול להוציא לי מזה 12 פרשיות קרב? ואז אני עשיתי מזה, וזה יצא פרקי הסברה למלחמת העצמאות. אם תרצה במה אני אראה לך, אני חושב שיש לי פה איזה עותק, אם לא יתקלקל עדיין. וזה יצא הספר הראשון שיצא ב-55, זה היה קיצור של הספר של נתן אל-האור. שמי לא מופיע שם בכלל, ואפילו בהקדמה, אני כתבתי ענף היסטוריה של צה"ל, כי זה לא היה שלי. אני ערכתי את זה, אני זוכר עד היום את החדר שישבתי פה, היה לי חדר עדיין, לא הייתי נשוי, ישבתי וכתבתי את זה, ועשיתי מפות, המפות הן משלי, כמעט כולם היו, סרטטו אותם. ואז אני חזרתי לאוניברסיטה, יום אחד הציעו לי ג'וב, ללמוד MA, וחזרתי ללמוד, ואז באה הוצאת מערכות, ואמרה, ניקח את זה ונוציא מזה ספר. ביקשו מבן גוריון שיכתוב מבוא גדול, ולקחו את הפרקים האלה כפי שהם, בלי לשנות שום דבר, אלא מבוא, וחיברו אותם יחד, בלי כל ההערות המתודיות שלי, לי הערות מתודיות. למה אני מביא זה? אז אני הוצאתי את פרשת דיר יאסין, כי לא התכוונתי שהם לא מוכנים לדון בכל, המון פרשיות. לא דיברתי על פרשת ג'נין, למשל, ששם היה קרב. לקחתי פרשיות קרב, זה נקרא פרשיות קרב, והם קראו לזה תולדות מלחמת הקוממיות, כי זה השם שבן גוריון יצא. וזה הספר הראשון שיצא.
אז היום... בספר הראשון אין את ג'נין ואין את דיר יאסין. ואין את ג'נין ודיר יאסין. אין את אלטלנה, אין אלטלנה. למה? אבל למה? מה השיקול? כי השיקול היה פרשיות קרב, שקצינים שהולכים בשטח והולכים לאיזה מקום, יוכלו להסביר את המקום. תראה איך שזה בנוי ויש הערות מתודיות. אז הבעיה שנתנו לזה שם כללי. בטח, והרוויחו מזה הון תועפות. אני חושב שכל הוצאת מערכות, מכרה את זה אולי ב100,000 עותקים. בלי להזכיר ש... אז 100,000 כן, כן, עותקים? ב-55, 6, 7. זה עבר כמו לחמניות. ואז נתנאל אורך התרגז על זה, והלך והוציא באופן פרטי את הדפים האלה של הסטנסל, כשהוא משפר אותם ומתקן אותם, והוציא ספר שנקרא תולדות מלחמת העצמאות. ותראה, זה יצא ב-55, אני חושב, והשני הוא 6, וזה יצא שנה-שנתיים אחר כך. ואז צה"ל תבע אותו לדין על זה שהוא לקח מסמך ופרסם את זה באופן פרטי. ואז הוא הסביר בערך את כל הדברים האלה, בסוף פיטרו אותו. אז יש תולדות מלחמת הקוממיות, יש תולדות מלחמת העצמאות, ולפני כן יש פרקי הסברה, ולפני כן יש ספר המדינה. אז עכשיו הולך בני מוריס ועוד כל מיני אחרים, לוקחים את הספר מלחמת הקוממיות, וההיסטוריה הרשמית של מלחמת מדינת ישראל הזה היה להעלים את פרשת אלטלנה, ולהעלים את פרשת דיר יאסין ודברים אחרים. אתה רואה איך מתווכחים על הדברים האלה. אז יום אחד עשו כנס, אני עזבתי את מלחמת העצמאות, לא עסקתי בזה עוד 10 שנים, יום אחד עשו כנס, אני בזה גומר כבר, באוניברסיטה העברית על מלחמת העצמאות, ויש שם קדיש אלון, הוא היום ראש ענף היסטוריה, ובני קדר, אפילו לא סיפרו לי, ואז הוא פתאום חלה, היה לו איזה סכרת, היה לו ניתוח, הוא לא יכול לבוא, אז בני קדר ידע קצת, ויהושע תעשה לי טובה, תבוא תציל, תספר קצת. אז באתי והספרתי להם את כל הסיפור הזה בשעתיים הרצאה, איך נכתבה בכלל ההיסטוריה שהם קוראים לזה ההיסטוריה הרשמית. זה לא היסטוריה רשמית, וזה היסטוריה אישית, שנתנאל אורך כתב, ועשו מזה מה שעשו. ואז הוא אמור לי תפרסם, ופרסמתי על זה במאמר גדול, מעטים מול רבים, בתוך חוברת שהם הוציאו. והיות ונתנאל עזב, ואחר כך היה בחור בשם דוקשי, דסיהו, שהוא היה קשור קצת, והוא גם כן עזב, היה עוד בחור שעזב, ואני נשארתי היחיד שהייתי קשור בזה, אז המשכתי להרצות במלחמת העצמאות, עד שמורלה ברון, אתה יודע מי זה מורלה ברון? הוא בא אליי יום אחד ואומר לי, כשאמרתי לו את זה, אומר, אני לא זוכר שאמרת לך. הוא היה, אחרי שנתנאל אורך, אז היה גבי כהן, ראש ענף היסטוריה איזה זמן, שאחר כך פרופסור בתל אביב, ובזמנו אני כתבתי, ואחר כך היה מורלה ברון, ואני אספר לך את זה גם בהזדמנות נוספת, ואז מורלה יום אחד תפס אותי ברחוב ואומר, חנה רובינה ממשיכה לשחק דיבוק, ואתה ממשיך להרצות על מלחמת העצמאות. אז זה גמר אותי. אמרתי שאני מזוהה, מאז הודעתי שאני מפסיק להרצות על מלחמת העצמאות. טלפונים בלי סוף, יום עצמאות, יום שם, אמרתי, יוק, אני לא מרצה על מלחמת העצמאות, ועברתי לגמרי לתחומים אחרים של גיאוגרפיה היסטורית, אבל עת זקנה החזירו אותי קצת למלחמת העצמאות וכתבתי להם את זה. אבל אני יכול לספר לך עוד על מלחמת העצמאות ועל הדברים האלה. אני זוכר את זה מאוד. היה יום אחד שיצאנו לסיור, נתנאל אורך לקח כל מיני סגני אלופים, עושים קורס ללמוד במלחמת העצמאות, הביא סגני אלופים, אלופי משנה, אנשים יוצאים מן הכלל, נסענו לסיור לדרך בורמה. ועוד לא פינו את דרך בורמה, ועלינו על מוקשים, ושני סגני אלופים נהרגו במוקשים. הלכו ככה, שני בחורים. אלופים, מה שהם לא עברו בקרבות, מי יודע על זה היום? אף אחד לא יודע. אני חושב שזו הייתה שגיאה שלו, אני לא יודע, שגיאה של מי, שהלכו לדרך בורמה. נסענו בשיירת ג'יפים, פתאום ג'יפ אחד על מוקש ישן אחד עומד, ואז קרו כל מיני אסונות על מוקשים, אבל זה כבר היה ב-53, הרבה שנים אחר כך. בקיצור, היו שם כל מיני סיפורים, גם ישראל באר זה סיפור אחד, אני נתת לך רק להריח מהסיפורים האלה, אבל אני מציע שנסתפק היום. תודה רבה, ואני... זה לא כמו הסיפורים של הגיס שלי והבן דוד של האישה שלי, אבל לא מלחמות, לא גבורה, אבל עולם אחר. אבל ניתוח היסטורי של המלחמה אני יכול לתת לך, ושיתחיל אפילו בתקופת המנדט, זה יכול להיות דווקא מעניין. זהו, אז אני רוצה לבקש לך רשות, אני רוצה להביא תגבורת איתי לפגישה הבאה. בבקשה. את מודי שניר, הוא מומחה לידיעת הארץ ומדריך, אני אצלם והוא ידבר איתך על חקר המלחמה. ברצון רב. לא אכפת לי שום דבר. בסדר. כי אני עכשיו עוסק הרבה בתקופת המנדט,
ואני קושר את הדברים האלה. היה לי ויכוח, את מוטי גולני, אתה בטח מכיר גם כן. יצא לי ויכוח איתו. עכשיו הייתי גם באיזה פורום מנדט בחיפה, והרציתי על העניין הזה. בבקשה, אז נעשה פעם אחרת. ניתן קצת לנוח, ונעשה. על השאלה הגדולה, מוטי גולני, מאלה שטוענים שהבריטים היו עוזבים בכל מקרה, בלי שום קשר לפעמים. לא, הוא לא טוען את זה, זה תום שגב כתב פעם, בספר שלו ימי הכלניות. לדעתי זה גם כן אבסורד. איפה הם רצו לעזוב? מה זה שטויות הם רצו לעזוב? אפילו במכתונית החלוקה הם עדיין לא רצו לעזוב. במכתונית החלוקה הם דיברו על בסיסים, בוועידת פיל הם דיברו על ירושלים כמנדט בינלאומי. ירושלים זה מדינת ירושלים. ומה ב-56 במבצע קדש, הם תוקפים את תעלת סואץ יחד איתנו בקנוניה הזו, עידן. שזה דבר אבסורדי היום לעשות. אז הם עושים את זה ב-56. הם הבעלים של בתי הזיקוק ב-56. כן, ועדיין תעלת סואץ חשובה להם. נכון שעוד דברים עוזבים, אבל הם גם פה, הם רצו להישאר בחיפה, בבסיסים בחיפה, ורצו להקים בסיסים גדולים ברפיח, ולהקים בסיני בסיס גדול. נכון שהם היו מוכנים ב-37, בוועדת פיל, שתקום מדינה יהודית, מדינה ערבית, אבל הם רצו לשלוט בחלק גדול. במדינת ירושלים, שזה כולל יפו, שזה כולל לוד ורמלה, בזה תופעה, זה כולל נמל חיפה. זאת אומרת, הם שינו קצת המדיניות, אבל מכאן ועד לעזוב? אז מה אם הם רצו לעזוב? הם היו תולים את עולי הגרדום והסרג'נטים וכל המאבק שלהם נגד כאן, ובבין והמעפילים, אם הם רוצים לעזוב? לבוא להגיד, היום... לא, הוא טוען טענה אחרת שמוטי גולני, שכאילו, היה פה, עשיתי איזה כנס פעם, והוא אמר שאהוד ברק עשה בקמפ דיוויד, מה שבן גוריון היה מוכן לעשות ב-47 בוועדת פיל. כי בן גוריון היה מוכן לחלוקתה של ירושלים. ושברק לקח את הרעיון ואמרתי לו, זה לא נכון, מפני שמה בן גוריון רצה? בן גוריון אמר, החלק המערבי היהודי יסופח למדינת ישראל, והמנדט הבריטי יישאר על העיר העתיקה. ולהפך, תיקח אותו מזרחה, תכניס את השומרוני הטוב, ותגיע עד יוחנן המטביל, ושם יהיה פס, שיהיה קדוש לנוצרים. זאת אומרת, זו השקפה לגמרי אחרת. את ירושלים היהודית אתה מצרף, שזה היה 100,000 יהודים, אתה לא יכול בלי זה. מה שברק רצה לעשות בקמפ דיוויד זה לחלק את ירושלים, כולל את העיר העתיקה, שהרוב המוסלמי יהיה מוסלמי, הגבול יעבור ברחוב דוד, משוגעים ישבו כאן, משוגעים ישבו כאן, ואחד יראה טילים על השני בתוך העיר העתיקה. זה דבר נורא. הוא, אם נגיד, חשב, אני לא יודע אם הוא חשב בכלל על זה, הוא בכלל היה פרגמטיסט, הוא אמר, לעולם תיקח, מה שאתה יכול, נותנים לי את החלק המערבי, אני אקח, שיהיה בינתיים מנדט, מי יודע מה יהיה אחר כך הלאה. או שיהיה, או אולי חשב מה שנקרא על האגן הקדוש, מין ותיקן, זה אני יכול לחשוב, אבל יש תעודות מפורשות שאומרים בתנאי מפורש שהחלק השני יישאר מנדט בריטי. לא שהחלק השני יהיה ערבי. וזה הבדל עצום בתפיסה, לכן אי אפשר לומר שזו אותה תפיסה. מי שרוצה היום לקבל חיזוק, שהפתרון בעתיד אולי זה שהעיר העתיקה יהיה מעין הוותיקן, יכול אולי להסתמך על בן גוריון. וגם על ויצמן, שאמרו, אנחנו לא רוצים את הקבר הקדוש, זה המקומות הקדושים, לא רוצים להסתבך. אבל הם לא היו מוכנים שזה יהיה ערבי. הם היו מוכנים שזה יהיה מין סטטוס בינלאומי. אפילו אולמרט החכם, שאני לא מסכים, אמר בואו ניצור איזה מין סטטוס. אז זה עוד אפשר לעשות הגבלה. אבל בואו להגיד שזה, ואז אני הייתי יושב ראש איזה כנס ויצאתי נגדו ונגד החבר השני, יוסי כץ, פרופסור תלמיד שלי, הוא ימני, הוא גר פעם בגוש עציון, אבל הם יצאו פתאום. אז זה מסוכן מאוד מבחינה אקדמית לעשות הגבלות היסטוריות. כל זמן זה התקופה שלו. מה שהיה ב-37 זה סיפור אחד. מה שהיה ב-48 זה סיפור אחד. מה שהיום זה סיפור אחד. אתה יכול לעשות הגבלות, אבל תיזהר מאוד מלהגיד, מלחכות, להגיד, מה שהיה אז זה מה שהיה היום. זה לא אותו דבר. אז היו תנאים אחרים, אז היו מחשבות, כמו ששאלת אותי, מה חשבו אז? איך קיבלו אז את הדברים? ככה צריך לראות, אתה צריך לראות את הדברים ברוח התקופה. בראייה היסטורית. ואני לכן קראתי לספר שלי, עיר בראי תקופה. אם אתה לא רואה את התקופה, זה לא נכון. ואילו בתקופת המנדט,
אתה לא יכול לראות את תקופת המנדט כמקשה אחת. ראשית המנדט זה סיפור אחר, סוף המנדט זה סיפור אחר, ואמצע המנדט אין גבולות ברורים, אבל הדברים משתנים. אינטרסים משתנים. כן, ובבין זה לא בלפור. יש ספר שכתב כריסטופר סייקס, הבן של מרק סייקס, מבלפור ועד בבין. זה שינוי דרסטי בכל המדינות הבריטיות. אתה לא יכול לדבר על הבריטים במנדט. צריך לשאול באיזה עניין, באיזה נושא. טוב, זה נתתי גם קצת ציונות. כן. טוב. מצוין. כן. אתם הכרתם קצת בקורס מורי דרך, או לא? אחר כך. באימן הכרנו. באימן, יופי. שנינו יצאנו מזה. כן. ואז אנחנו- כן. ומה אתה, איפה אתה גר היום? אני גר בבית הלוי, לא